טוב, אנחנו כבר 5 שנים כאן, מתרגשים כאילו זה פעם ראשונה. אני התחתנתי לפני 5 שנים, אבל אני לא זוכר שהתרגשתי כמו בערב הזה. אני לא צריך לשבור כוס, אבל יהיה פה אימות, אז יהיה משהו גם מעניין. אני יודע, אנשים אמרו לי, באנו מהנגב, באנו מהצפון. מי הגיע כאן ממש רחוק שירים את היד? מאיפה? זרקו? באר שבע. יפה? כל הכבוד. מישהו מהצפון? מאיפה? נתניה. אני לא בסטנדאפ, הייתי אומר משהו, אבל זה לא רחוק. דגניה, הבנתי. טוב. יש פקקים, יום חמישי. כן, טוב, אנחנו צריכים לעשות אירועים ככה באמצע השבוע. טוב, אני לא ארחיב במילים, אני רק רוצה קודם כל להגיד תודה רבה שבאתם. מן הסתם, יש פה שפע של דוכנים, אתם בטח עוד תהנו. זה משהו חדש, החלטנו, גם בטח אתם יודעים שאנחנו פחות ממליצים על חלבון מן החי, אבל אנחנו חושבים שצריך לתת מקום גם לשני הצדדים ולשמוע ולהיות מאוד אובייקטיביים, עם שום נטייה לשום צד, ללכת בצורה מאוד אמיתית וכנה. ולתת לכם לבחור. הדפים שקיבלתם, תכף תקבלו הנחיות מה אפשר לעשות, זה יהיה פה ממש מעניין. הבאנו את מיטב אנשי המקצוע, ככה שיתנו לנו את הידע. וזהו, ואני, קודם כל, פרט אחד קטן, אנחנו מחלקים שקית כנס עם כל מיני הטבות, אז מי שרוצה מוזמן לבוא לקחת את השקית, זה ממש פה בכניסה. אני ממש מודה ואני מקווה שתהנו ותיקחו מזה דברים טובים לחיים באשר הם. ואני רוצה להזמין את השותף שלי, דוקטור שאול טל, שוחר בריאות אמיתי, איש יקר עם חזון, מפעל חיים. כן, כן, מגיע לו הרבה יותר מזה, הרבה יותר מזה. מוציא ספרים בלי רווח, אפילו אם הם לא הולכים בחנויות, העיקר להביא פה איזה משהו שהממסד ידבר על זה עוד 20 שנה. זה לא סתם סיסמה, אתם תראו שעוד 20 שנה אנשים יתחילו להגיד, כן, כן, נכון, גם זה. אז טוב, באמת כל הכבוד לשאול טל. בבקשה, שאול. תודה רבה לכולם. אנחנו ניגש מיד להתחלת האימות. ולשם, בגלל שאנחנו צריכים פה גם מערכת שפיטה ואתם השופטים שלנו, אז אני חייב להסביר את הכללים. ובכן, כמעט כולנו צורכים חלבונים מן החי, הכוונה לבשר, עוף, דגים, ביצים ומוצרי חלב. בקצה האחד יש מי שצורכים אותם כמעט בכל ארוחה, יוגורט וחלב בבוקר, בשר או דג לצהריים וחביתה בערב. בקצה השני יש מי שממעיטים בצריכתם ומסתפקים בביצה בשבוע. מבחינתנו כולם צורכים חלבונים מן החי. אני לוקח פה ממש 2 קצוות של הסקאלה שעדיין אין ברירה אלא להגדיר אותם צרכני חלבונים מן החי. האם גם מי שצורכים ביצה בשבוע נחשבים כצרכני חלבונים מן החי? אנו לא ניכנס לשאלה הזאת. אבל בואו נודה על האמת, מעטים מאוד נמנעים לחלוטין מחלבונים מן החי, דיאטה כזאת היום קשה מאוד לביצוע, רק טבעונאים אדוקים יכולים לעמוד בה. מיד נתרגל את דגלי האדום לבן שחילקנו בכניסה כדי לדעת באמת כמה טבעונים יש לנו באולם. אני מתכוון לדפים האלה שמצד אחד לבן, מצד אחד אדום, תכף אני אסביר על כך. השאלה השנויה במחלוקת שתעסיק את המתעמתים היום תהיה האם צריכת חלבונים מן החי טובה או מזיקה לבריאות. על מנת שנוכל למדוד מי ניצח באימות, נזדקק לשיתוף הפעולה שלכם. אתם תהיו השופטים. המתעמתים יושבים בשני הקצוות של השולחן, כאשר הימניים ביותר הם תחת הדגל האדום, תומכי החלבונים מן החי, ומהצד הקרוב יותר אליי, הדגל הלבן, שהם יותר תומכים בגישה טבעונאית. בסיום האימות, תהיו אתם השופטים, כאשר תשאלו שאלה פשוטה אחת, מי ישתכנע שהוא צריך להפחית מצד אחד או להגדיל מצד שני את צריכת החלבונים מן החי. אנחנו לא נלך לקיצוניות מי יפסיק לגמרי ומי יתחיל לגמרי, אין סיכוי. אבל מי יגדיל או מי יפחית זה בהחלט שאלה מעניינת שהמתעמתים שלנו ישתדלו להעביר כמה שיותר לצד שלהם.
עכשיו, הערה טכנית, בגלל אילוצי הזמן, נתייחס בהצבעה לכלל החלבונים מן החי כמקשה אחת, לא נעשה הפרדה בין אוכלי חלב, בשר, ביצים ודגים, זה תהיה של כניסה לרזולוציה קשה מדי. הנוהל יהיה שלכל מרצה יהיו שני סבבים של 10 דקות, סבב ראשון, סבב שני יהיה יותר לתגובות וההעשרה של המידע, ואחר כך אנחנו נקיים את השאלון לקהל. אז אנחנו, הצוות שלנו, בצוות האדום, מיקי בן דור, תרים את היד, סיים תואר ראשון בכלכלה באוניברסיטה העברית ותואר שני בבית הספר האירופאי למנהל עסקים בפונטנבלו בצרפת. כיהן בתפקידים בכירים במספר חברות גדולות בארץ ובחול, לקח קורסים באוניברסיטת תל אביב בארכיאולוגיה פרה-היסטורית, כתיבה יוצרת, ספרות, פילוסופיה ולימודי מזרח אסיה. בשנתיים האחרונות כתב את הספר מבריזים לגן עדן, חיים ללא עבודה, המרכז את רעיונותיו וניסיונו בחיים לפי מודל של הצמדות רבה ככל האפשר לרקע האבולוציוני גנטי שלנו כדרך להשגת עושר וסיפוק עמוק. במקביל כותב באופן קבוע בלוג בנושא תזונה אבולוציונית. לידו גל רז דובנוב, דובנוב רז, סליחה, רופא בכיר בבית החולים אדמונד ולילי ספרה לילדים, מנהל מרפאת ספורט, תזונה ואורח חיים בריא בבית החולים אדמונד ולילי ספרה לילדים. דוקטור דובנוב רז העביר הרצאות רבות למגוון סוגי קהל, החל מכנסים מדעיים מקצועיים בינלאומיים ובישראל ועד האוכלוסייה הכללית מילדים ועד קשישים. עוסק באופן עקבי בהוראה לרופאים ולסטודנטים לרפואה, סטודנטים לתזונה ולתלמידי מחקר. חבר בוועדות מקצועיות כגון ועדה לגיבוש קווי הנחיה לטיפול בהשמנת ילדים מטעם ההסתדרות הרפואית בישראל. בצוות הלבן של הטבעונאים, נקרא להם, דוקטור גיל יוסף שחר, רופא, תרים את היד, בוגר הפקולטה לרפואה בטכניון, שהתמחה ברפואה תזונתית, ניקוי רעלים, ובחקר כתבי הרפואה העתיקים של הרמב״ם, לצד ייעוץ והדרכה תזונתית פרטנית אישית ומשפחתית. דוקטור גיל שחר עוסק בהפצת משנתו הרפואית של הרמב״ם. המתעמת הבא, דוקטור עדיאל תל אורן, רופא כללי, MD, דוקטור לכירופרקטיקה, מוסמך על ידי המועצה האמריקאית לתזונה קלינית, על ידי המועצה האמריקאית לרפואה פונקציונלית ועל ידי המועצה האמריקאית לחקר מוגבלויות. מכהן כפרופסור באיגוד האמריקאי והבינלאומי להסמכת תזונאים קליניים וכדקן למדעים רפואיים, כפרופסור לרפואה פונקציונלית, תזונתית וקלינית באוניברסיטה לרפואה טבעית בניו מקסיקו. גישתו של דוקטור עדיאל תל אורן מתבססת על עקרונות הטבע בשילוב עם הרפואה הפונקציונלית שמבטאת גישה מדעית והוליסטית למניעה, אבחון וריפוי המתמקדת באיתור ובטיפול בגורמים למחלות. סדר המתעמתים יהיה ראשון, כל אחד כמו שאמרתי 10 דקות, הראשון יהיה דוקטור גל דובנוב, אחר כך דוקטור גיל יוסף שחר מהאגף השני, אחר כך ידבר מיקי בן דור, ואחר כך דוקטור עדיאל תל אורן. בסבב השני קצת נעשה איזשהו שינוי בסדר, אז דוקטור דובנוב, אתה מוזמן. יופי, שלום ותודה רבה, תודה שאול על ההקדמה, גם אני רופא אמיתי, עם תואר שני בתזונה מהדסה, אבל נראה לי שמשחק קצת מחור מראש. אני לא בא להתווכח עם אף אחד, אני בא להראות לכם מה הביסוס המדעי, מה המלצות הבינלאומיות ברחבי העולם. ותכף אני אתחיל להראות לכם את זה. דבר ראשון, כמה משפטי מפתח,
שיהיה ברור, כולנו מאמינים, ואני בטוח שכולכם רוצים רק טוב לכולנו, ירקות ופירות הם בריאים ומומלצים וכולם ממליצים, ולפי המלצות תזונה במדינות רבות, שניהם יחד הם מהווים באמת את קבוצת המזון הגדולה ביותר שמומלצת לצריכה. על זה אין ויכוח. חשוב לזכור שהמלצות תזונה כלליות צריכות להתאים לקשת רחבה של האוכלוסייה ככל האפשר. לילד הגדל, למתבגר עם השמנה, לאישה בהיריון, למבוגר הסוכרתי, לקשיש השביר, וכמובן לקשת רחבה גם של שכבות סוציו-אקונומיות. בסדר? אז גם לאנשים שגרים ביישובים אחרים שהם לא מדינת תל אביב, גם המלצות האלה צריכות להתאים להם. אפשר בהחלט להיות צמחוני בריא, אבל צריך לדעת איך לעשות את זה, והמלצות מקצועיות מקבלים מאנשי מקצוע, ולא מטוקבקים והפייסבוק. ויש לנו קצת בעיה בנושא התזונה, בגלל כאשר יש מספר עצום של מחקרים בנושא מסוים, בשביל להסיק מסקנות, הרי כל אחד יכול לבוא להגיד, יש מחקר שראה ככה ויש מחקר שראה ככה. בשביל להסיק מסקנות בוודאי בתחום התזונה, צריך להתבסס על המחקרים האיכותיים ביותר, ועל מסמכי עמדה גדולים של הגופים המקצועיים, של מדינות, של משרדי בריאות. שוב, מאמר לפה, מאמר לשם, זה כל אחד יכול להביא וזה לא חוכמה. נתחיל מההתחלה, המלצות בנושא מזון מהחי של ארגון הבריאות העולמי, שמודאג, דרך אגב, עיקר הדאגה שלו כרגע זה רעב בעולם ופחות הנושא של השמנה, אבל גם הוא לוטש עין לגבי השמנה והעולם המערבי. הם ממליצים לנו בנייר עמדה לגבי תזונה ומניעת מחלות כרוניות, שככל שהתזונה שלנו נהיית מגוונת יותר, החלבון בעל הערך הטוב שעולם החי מציע לנו משפר את התזונה של רוב העולם, ומזון מהחי לא רק נותן לנו חלבון, אלא גם מקורות, מרכיבי מזון חשובים נוספים, כמו ויטמינים, מינרלים, ברזל מאוד חשוב, וסך הכל לרוב אוכלוסיית העולם, מזון מהחי מומלץ. קצת לגבי צמחונים, יש נייר עמדה של American Dietetic Association, שזה ארגון הדיאטנים האמריקאי, שבאמת מדבר על תזונה צמחונית שבהחלט אפשר, אבל יש חוסרים תזונתיים בצמחונים שצריך לשים אליהם לב, הרוב אנשים די מכירים. ברזל, שמאוד חשוב לתפקוד גופני, לערנות, לזיכרון, בכל הגילאים, מוכח חד משמעית. ב-12 גם שאתם מכירים היטב, חשוב לנו לתפקוד עצבי, לייצור כדוריות דם. סידן, סופר חשוב, צריכת סידן קשורה עם פחות, עם צפות עצם טובה יותר, פחות שברים מאוסטאופורוטיים בהמשך החיים. זה כמו פנסיה. אנחנו לא מרגישים את זה היום, אבל חבל שנשלם את המחיר בגיל מאוחר יותר. ויטמין D, חשוב מאוד לצפות עצם, גם כן, כמו סידן, ויש הרבה מחקרים לאחרונה שמראים קשר בין רמות ויטמין E ופחות תמותה, פחות מחלות לב, פחות סרטן, פחות זיהומים נשימתיים, אם כי עדיין יש הרבה מחקר בתחום הזה ואנחנו עוד לא יודעים הכל. חומצות שומן מסוג אומגה 3 שחשובות למניעת מחלות לב וכלי דם וחשובות גם למצב רוח ודיכאון. ועוד דבר קטן, הרבה פעמים קורה שצמחונים אוכלים הרבה יותר פחמימות פשוטות מהאוכלוסייה שאוכלת מזון רגיל ומעורב, אז צריך לשים לב שאנחנו לא משלימים את החוסרים במזון מהחי עם לחם ופיתה. קצת לגבי חלבון, שקופית אחת, עד כמה חלבון חשוב לנו. צריכת כמות נאותה של חלבון בתזונה קשורה עם בריאות העצם בכל הגילים. חלבון הוא מרכיב חשוב בעצם, מרכיב חשוב לשרירים, והשרירים ביחד לוחצים על העצם, ומה שרואים בסוגריים זה המקורות המדעיים האיכותיים שמגבים את המשפטים שאני אומר. סיכון מופחת לשבץ צמחי, ובגיל המבוגר זה במיוחד חשוב, זה קשור ליכולת תפקודית, שזה לקום בבוקר, ללכת למכולת, להיות פעיל בחברה, שומר על פעילות מערכת החיסון והחלמה מהירה יותר מזיהומים, דלקות, שברים, דברים כאלה. ברזל, ידוע, שוב, אתם בוודאי מכירים את זה, הרבה שנים ידוע שצמחונות קשורה עם חוסר ברזל, בסיכום של כמה וכמה מחקרים בנושא, ל-37% מהצמחונים היה חוסר ברזל, לכן צריך לזכור את זה ולהשלים. חוסר ב-12, חיבור נתונים מ-18 מאמרים בנושא, האיכותיים ביותר, מראים ששכיחות חוסר ויטמין ב-12 בקרב צמחונים וטבעונים, אתם רואים, מגיע לעשרות אחוזים, ותראו את המספרים בילדים ובמתבגרים לפעמים, הרובה עם חוסר ב-12, ויטמין מאוד מאוד חשוב למגוון של תהליכים בגוף. סידן, ה-Institute of Medicine זה גוף ללא כוונת רווח פרטי בארצות הברית, שבעצם מספק לממשלת ארצות הברית את ההמלצות הרפואיות בנושאים שונים.
כאן ממשלת ארצות הברית וקנדה ביקשו ממנו לבדוק מה הקשר בין צריכת סידן וויטמין D ובריאות וכמה צריך. ועדת מומחים בתחום אספה 1,000 מאמרים בנושא וסיכמה ש צריך לצרוך בין 1,000 ל-1,300 מיליגרם סידן, תלוי בגילים השונים, לאנשים ברחבי בעולם המערבי. וסך הכל כולם מכירים שרוב הסידן מגיע ממוצרי חלב. יש סידן בצומח, אני יודע, כמו גם אתם בוודאי יודעים. יש הרבה מקורות צמחיים לסידן, סומסום, סויה, לפת, כרוב, שקדים, דבלים, הרבה מאוד מקורות. אבל כדאי לזכור שא', ספיגת הסידן מהצומח נמוכה יותר מאשר ממוצרי חלב, וב', שלא תמיד, וזה אני לא אומר לכם כי אני נגד צמחים, ודמעתי לכם, ירקות, פירות בשמחה, אבל כמות הרכיבים השונים שיש בקרוב ניצנים על הצלחת שלכם, לא בהכרח היא הכמות שאנחנו מצפים שתהיה, או שמצאו בסקרים שבדקו מה יש בקרוב ניצנים, באמריקה או במקומות אחרים. האזורים הגיאוגרפיים השונים, תהליכי עיבוד שונים, מאוד משפיעים על הרכיבים התזונתיים בתוך הירקות, ולכן לא תמיד יש קשר בין מה שאמור להיות בו לבין המזון על הצלחת. רק לדוגמה, משהו עדכני שבמקרה נתקלתי בו, תביעה ייצוגית מלפני כמה חודשים בישראל, שבטחינה גולמית שאמור להיות בה 800 מיליגרם סידן ב-100 גרם, יש בקושי 200 מיליגרם, ויש פה תביעה ייצוגית נגד כמה חברות. אמרתי לכם קודם, לא רוצה לפגוע בכותבי האתר הזה, אולי חלק מנמצאים כאן, אבל אני תמיד אוהב ללכת למקורות המקוריים, ואפילו הצלחתי למצוא את הכתב תביעה המקורי על סך 17 מיליון שקל, שאין מספיק סידן בתחינה הגולמית. ככה שאפילו שאנחנו חושבים שיש, לא תמיד מה שיש בצלחת, זה בדיוק מה שכתוב על העטיפה, או שאנחנו מצפים שיהיה. מוצרי חלב קשורים חד משמעית עם יציבות עצם. אני מכיר את המיתוסים ואת המשפטים שמסתובבים, חד משמעית, בכל הגילאים, עשרות מחקרים מרחבי העולם, במגוון אוכלוסיות, בכל הגילאים, צריכת מוצרי חלב נמצאת בקשר ישיר עם צפיפות העצם בכל הגילאים ועם פחות שברים ופחות אוסטאופורוזיס באוכלוסייה המבוגרת. זה לדוגמה איזשהו אוסף של מחקרים בילדים, שאומרים שוב חד משמעית, צריכת סידן בתזונה וצריכת מוצרי חלב קשורה עם מסת עצם גבוהה יותר. פה זה בילדים, אבל אמרתי לכם, זה בכל הגילאים חד משמעית. ה-National Osteoporosis Foundation, גוף גדול בארצות הברית, שכתב איזשהו מדריך למניעה וטיפול באוסטאופורוזיס, ממליץ שלמניעת אוסטאופורוזיס לצרוך מספיק סידן וויטמין D, כאשר המקורות הן תזונה מאוזנת שהיא עשירה במוצרי חלב דלי שומן, פירות וירקות, כדי לשמור על בריאות העצם. עוד משהו קטן, אבל גדול, הרוצח השקט, יתר לחץ דם, מחקר מאוד חשוב שבדק את ההשפעה של הדאש דיאט, שזה תזונה מאוד מאוד ידועה, מוכרת ומקובלת להפחתת הסיכון ליתר לחץ דם ולאיזון לחץ דם, הראה שתוספת של סידן לתזונה שהיא עשירה בירקות ופירות, מפחיתה עוד יותר את לחץ הדם על פני כמה שבועות, ובהחלט זה דפוס תזונה מומלץ לאנשים למניעת יתר לחץ דם ולטיפול ביתר לחץ דם. התזונה שאנחנו מכירים, הירקות, הפירות בוודאי, אבל עם תוספת של מוצרי חלב. קבוצה אחרונה שבאמת הוזכרה כאן קודם, הנושא של הדגים ואומגה 3. צריכת דגים וחומצות שומן מסוג אומגה 3 נמצא כקשורה עם סיכון מופחת למגוון של סוגי תחלואה. דקה זה הרבה יותר ממה שאני צריך. גופנית ונפשית, התקפי לב, דיכאון, הפרעות קשב וריכוז, דברים כאלה. רמות אומגה 3 בדם וברקמות נמוכות יותר בקרב צמחוניים. יש כאן מאמר סקירה מחוברת מובילה בתחום חומצות השומן. ועדיין אנחנו לא יודעים את המשמעות הבריאותית של זה, האם זה מזיק להם, אבל יש פה ושם מחקרים שמראים שיש שרירות גבוהה יותר של דיכאון ומצב רוח ירוד בקרב צמחוניים, ויכול להיות שאחת הסיבות זה הרמות הנמוכות של אומגה 3. לסיכום, שכיחות גבוהה של חוסר ברזל וויטמין B12 בקרב צמחונים טבעונים, ידוע, מוכר, כולנו מכירים. צריכת חלבון קשורה עם מסת עצם ומסת שריר שמאוד מאוד חשובים. אנחנו לא מרגישים שחסר לנו היום, אנחנו נשלם על זה, עלולים לשלם על זה בעתיד. צריכת סידן קשורה עם בריאות העצם, עם הספיגה שלו, והספיגה שלו במעי ממוצרי חלב טובה יותר מאשר מהצומח. ואני מזכיר לכם שהתחולה בצלחת לא תמיד מה שאנחנו מצפים שזה יהיה. צריכת דגים ושומן מסוג אומגה 3 קשורה עם פחות תחלואה גופנית, פחות תחלואה נפשית, וראינו שיש רמות נמוכות בצמחונים יחד עם מצב רוח ירוד יותר, אולי זה. שקופית אחרונה, אמרתי לכם קודם, אפשר להיות צמחוני בריא, אבל צריך לדעת איך,
ואת המלצות להשמת החוסרים אני מציע לכם לקבל באנשי מקצוע, תוך שמתבססים על מקורות מדעיים איכותיים, ולא מהשכנה ממול. תודה רבה. תודה לגל, הצפת אתגר לא פשוט לגיל שחר שיבוא אחריך, ותודה שעמדת בלוחות הזמנים, אני מצפה גם מאחרים שיעמדו. אגב, אם שכחתי להגיד, אנא תסגרו את הטלפונים הניידים. אני הרבה יותר גמיש להגיב למה שנאמר כאן, לא מקובל למצגת קבועה מראש. שמענו מדוקטור גל שבאמת לסמוך על לראות עמדה של האיגודים המקצועיים, המוסמכים, המוסדות הרשמיים של הרשויות הרלוונטיות בנושא בריאות. אז בואו נראה אם באמת אפשר לסמוך על הרשויות האלה. בואו ניתן לכם קצת מידע על מזון מן החי שדוקטור גל לא טרח לספר לנו. כמה דברים על כאן, מזון החי כאן בישראל, בארץ שלנו. דוח השירותים הווטרינריים, דוח שזמין לכולם, פתוח לציבור, מ-2011, מצא ש-33% מדגימות העוף שהוא בדק נמצאו עם שרי אנטיביוטיקה מעל התקן המותר. יש גם תקן שהוא לא מותר, עדיין יש שרי אנטיביוטיקה. זה הארגון שעליו אמורים לסמוך כפיקוח, בהמלצות וכן הלאה. קדמיום, מתכת מאוד רעילה, פוגעת בכליות, בריאות, במערכת העצבים. ב-15% מהדגימות של העוף שנדגמו נמצאו רמות קדמיום מעל הרמה המותרת. כאן על חיידקים שונים, בואו נלמד קצת, בואו נראה מה הבשר שאנחנו אוכלים, מה הוא אוכל, איך הוא חי, כמה הוא בריא. אז מתברר שמה אוכלים העופות, אתם יודעים? עופות, רוב, חלק גדול מהעופות אוכלים שיירים של בתי מטבחיים. הרי כל התוצרי שחיטה, אין מה לעשות איתם, זה פסולת, מוכרים את זה בגרושים למגדלי עופות שמאכילים אתם את העופות. כל זה אגב מדוח מבקר המדינה מ-2008, שוב דוח שזמין לכולם, זמין לציבור. מה אוכל הבקר? אז אותו דוח של מבקר המדינה מצא שהבקר בישראל אוכל בעיקר צואת עופות. 173 אלף טון צואת עופות בשנה נאכלים על ידי התרנגולות והעופות שאנחנו אחר כך אוכלים אותם או אוכלים את הביצים שלהם. אם זה נשמע לכם כמשהו שמומלץ לאכול, לאכול תרנגולות או פרות שאכלו צואת עופות או שהוזנו בשירים של בתי מטבחיים, ככה נראה הבשר שלנו, בשר חולה מאוד. אגב, הפרות, התרנגולות, מקבלים כולם זרזי גדילה כימיים וכמות אדירה של אנטיביוטיקה. 85% מהאנטיביוטיקה המיוצרת בעולם מיועדת למתן לבעלי חיים שמגודלים לצורך בני האדם. האם נראה הגיוני לכל בעל חיים שכל חייו גדל לאנטיביוטיקה? האם זה בעל חיים בריא? האם כזה דבר אנחנו רוצים לאכול? איפה הרשויות? איפה הפיקוח? עוד קצת לגבי הממסד ואני אראה את העמדה שלהם. ב-2001, ארגון הרופאים, Physicians for Responsible Medicine, רופאים למען בריאות רפואה אחראית, הגישו תביעה בבית המשפט בארצות הברית, וזכו, הם טענו שיש קשר בין משרד החקלאות, ואני רואה את העמדה שלו, ההמלצות שלו, לבין תעשיית המזון, הקשר הזה הוכח בבית המשפט. עוד לגבי בקרה של משרד הבריאות, הרשויות הרלוונטיות, הפיקוח הווטרינרי וכן הלאה, אנחנו כולם יודעים מאיכות המים בישראל, הפיקוח על שמן זית רק לאחרונה עלה לכותרות, לסמוך עליהם לדעתי קצת קשה. בואו נלמד עוד טיפה קצת על, באמת, על הבשר שלנו, על החלב שלנו. דוקטור גל הזכיר את החלב, אז קצת עובדות על חלב. החלב היום מגיע למפעלים, אם זה תנובה, שטראוס וכן הלאה, הוא מפורק למרכיבים שלו לארבעה מכלים שונים, חלבון החלב, שומן החלב, מי החלב וסוכר החלב. אחר מכן הוא מורכב חזרה, תוכנית כבקשתך, אתה רוצה גבינה, 3% שומן, אין בעיה, 3% שומן, קצת חלבון, מים, לקטוז, ובקשה, גבינה, 30% שומן, אין בעיה, 30% שומן, קצת חלבון, מים, בבקשה, הנה הגבינה שאתה רוצה. מפורק על ידי אמצעים כימיים, מורכב חזרה, לאחר מכן הוא עובר פיסטור, שזה בעצם בישול של החלב. בחלב כן, יש גם דברים טובים, חשוב לציין. היו בו, יותר נכון, גם דברים טובים. הייתה בו פעם אומגה 3, אנזימי עיכול, נוגדי חמצון, נוגדנים, דברים חשובים וטובים. הפיסטור הורס את רובם הגדול. מה שנשאר אחרי הפיסטור של החלב, היום כל מוצרי החלב הרי מפוסטרים, מה שנשאר לאחר מכן זה הכולסטרול, השומן הרווי בעל השעות ארוכות, הרעלים האדירים שיש במוצרים מן החי, ניגע בזה עוד שנייה. נשאר בחלב החלבון החומצי, שניגע גם בו עוד רגע, אם לא נספיק, אז הדיאל ימשיך אחריי. ונשארת כמות הזרחן הגדולה.
אז כמה מילים לגבי באמת מה נשאר בחלב אחרי הפסטור שלו. אז א', מוצרים מן החי הם המזון המזוהם ביותר בכדור הארץ, גם רעלים אורגניים, שירי דישון וריסוס כימי, וגם מתכות כבדות. מה ההסבר לזה? למה בצמחים אין רעלים ובבעלי חיים יש? אז יש גם בצמחים, אבל באלפי אחוזים פחות. מדוע? קודם כל, רוב הרעלים האורגניים למיניהם, גם המתכות הכבדות, מצטברים בעיקר ברקמת השומן של בעל החיים. יש פה אפקט שנקרא ביומגניפיקציה, הכפלה ביולוגית. בעל החיים אוכל דשא, גרעינים, זרעונים, כל מה שהוא אוכל עם הרעלים שמכילים בכמות זניחה ביותר, אבל הוא אוכל את זה כל חייו. כאשר אנחנו אוכלים חתיכת שניצל, אנחנו בארוחה אחת מקבלים את כל הרעלים שאותו עוף ריכז כל חייו. מה שהוא ריכז כל חייו, אתה מקבל את זה בסעודה אחת. זה אפקט ההכפלה הביולוגית, כמות הרעלים עולה בשרשרת המזון באלפי אחוזים מדרגה לדרגה. בשר, חלב, ביצים, דגים עשירים לצערנו הרב במתכות הכבדות הללו. אם נוגעים אגב בדגים, שהזכיר פה את האומגה 3, נכון, אומגה 3 חשוב מאוד, על כך אין עוררין וצריך שיהיה אומגה 3. אבל כספית הם גם מקור גדול מאוד לכספית, דגים, סליחה, מקור גדול מאוד לכספית, ניקל, קדמיום. המזון המזוהם ביותר בכדור הארץ בכספית זה דגים. הדגים כל היום עושים בצורה כזאת עם הפה שלהם, מכניסים מים, מוציאים מים, המים נכנסים ויוצאים, הכספית נשארת בפנים, והתברר שגם דגים שמגיעים מנורווגיה, מקנדה, סלמון, בים הצפוני, אזור נקי, בלי מפעלים, מתברר שריכוז הכספית בדגים האלה מגיע לעד פי 6 מיליון מריכוז הכספית במים שהדגים האלה שוחים בהם, כי הם מרכזים את הכספית בתוך הגוף שלהם יותר ויותר. אגב, לגבי דגים, רוב הדגים שאנחנו אוכלים היום הם דגים שגדלים בכלובים, כלובים שנמצאים קרוב מאוד לחוף, אם זה סלמון למשל או דגי דניס, בכל כלוב כזה גדלים כ-40,000 עד 50,000 דגים, יש להם שטח מחיה לכל אחד, כחצי אמבטיה לכל דג פחות או יותר. הדגים חיים בצפיפות אדירה, אוכלים את הצואה של עצמם, הם מאוד חולים, מקבלים המון המון אנטיביוטיקות, חיסונים, שוב שרים של בתי מטבחיים לאכילה, כי זה מאוד מאוד זול. הדגים האלה חולים. אין היגיון, אין שום היגיון רפואי בסיסי לאכול בעלי חיים שחולים רוב חייהם. אגב, הטונה לא גדלים בכלובים, הטונה, מתברר שטונה בשבי פשוט מתים, והטונה אכן צדים עדיין בלב ים, אבל מתברר שככל שהדג גדול יותר, ריכוז הכספית בו עולה יותר ויותר, שזה שתי סיבות, א', דג גדול חי יותר שנים מדג קטן, הוא מרכז יותר כספית, וב', דג גדול אוכל דג בינוני שאוכל דג קטן, אז הטונה בארוחה אחת של דג בינוני מרכז את כל הכספית שהוא ריכז כל חייו, שוב הריכוז עולה בסדר גודל משלב לשלב. אז הטונה, דג של כ-2 מטר אורך, דג ענק, רעיל מאוד בכספית. PCBs, כנ"ל, הדגים עשירים מאוד ב-PCBs, תוצרי נפט למיניהם, תוצרי תעשיית הפלסטיק למיניהם. מחקר שנעשה על קופי רזוס, קופים דמויי אדם, לא על פרפרים, לא על נמלים, על קופים דמויי אדם. נתנו להם PCB בכמויות שיש פחות או יותר בדגים. נדבר שאתה פגיעה במערכת החיסון, ספירת זרע נמוכה, שיעורי הפריה נמוכים. שיעורי הפריות הנמוכים נצפו גם תקופה ארוכה לאחר שהופסקה, מופסק מתן ה-PCB. פגיעה בזיכרון, יכולת למידה, ירידה ברמת הורמוני התריס, נזקים רבים. גם אצל גברים אגב, עם רמות כספית גבוהות, יש ספירת זרע נמוכה יותר. לגבי, גל ציין את הסכנות בתזונה הצמחונית, חסר של ברזל, סידן, ויטמין D, B12. נכון, לצמחוני שיוכל לא בריא, יהיו חסרים. אפשר להיות טבעוני ולאכול במבה, צ'יפס וקולה ושניצל תירס. טבעוני שיוכל בצורה כזאת, יהיו לו חסרים של ברזל, סידן, אבץ, מגנזיום ועוד הרבה דברים אחרים. צריך לאכול בריא, אין, על זה אין עוררין. ויטמין D, א', חסר כמעט לכולם, ללא קשר מה אנחנו אוכלים, עקב היעדר חשיפה מספקת לשמש. מי שחסר לו ולרובנו חסר, לקחת תוסף ויטמין D. לגבי אומגה 3, אמרנו, הדגים מקור לא טוב, אז מאיפה כן? אז קודם כל, מתברר שהדבר הרלוונטי ביותר מבחינת אומגה 3, זה היחס בין אומגה 3 לאומגה 6. תזונה מן החי, זה דוקטור גל לא הזכיר לנו, עשירה מאוד באומגה 6, הרבה הרבה יותר מאשר אומגה 3, והם מתחרים ביניהם, האומגה 6 והאומגה 3 מתחרים על ההמרה לחומר הפעיל בגוף. מעבר לכך, גם באצות יש אומגה 3, והאומגה 3 הצמחי, מסוג DHA שנחוץ למוח, האומגה 3 הצמחי, ה-ALA, שיש אותו בגוזי מלך למשל, עובר המרה בגוף. נכון, המרה קטנה, המרה של אולי 1-5%, אבל המחקרים עדכניים הראו, א', שמוח האדם זקוק לרמת DHA של עד 2.8 מיליגרם ביום, הוא לא מסוגל להטמיע יותר מזה, לא צריך קילו DHA ביום. יתרה מזאת, התברר שזמן מחצית החיים של ה-DHA במוח האדם הוא 2.5 שנים. אז קשה להגיע לחוסרים של DHA אם אוכלים בריא, אם אוכלים אגוזים,
שקדים שאושרו, טחינה מסוג מלא, ירקות, פירות מסוגים שונים, אין סיבה להגיע לחוסרים כאלה. לגבי B12, עוד דקה. B12, אכן יש סכנה לחסר בקרב צמחונים וטבעונים, אבל אני אחדש לכם משהו קטן, גם בקרב רוב אוכלי הבשר יש חסר B12, לא כי הם לא אוכלים B12, אלא כי הם לא סופגים B12. B12, מי שיש לו רמה נמוכה, שיקח תוסף, כדאי מאוד, חשוב מאוד, צריך להיות מודע לנושאים הללו, זה נכון. לגבי סידן, אז כן, אכן באמת מוצר חלב יש הרבה מאוד סידן, במשפט אחד, מוצר חלב יש גם הרבה מאוד זרחן, ככל שרמת הזרחן עולה, הספיגה של הסידן א' יורדת, ב' כאשר המאזן הזה בגוף, בדם, משתנה, היחס בין זרחן לסידן, בלוטת הפרתיירואיד מפרישה הורמון שנקרא פרתיירואיד הורמון, שגורם להתחלקות תאים שמודדים פירוק של עצם, מכיוון שהעצם, הסידן מתפרק מעצם כתרכובת שמנטרלת את היחס הזה, מחזירה אותו חזרה לאיזון. החלבון של מוצרים מן החי מאוד חומצי, והתברר שככל שצריכת החלבון מן החי, בשר, מוצרי חלב, במדינה כלשהי עולה, שכיחות האוסטאופורוזיס הולך ועולה. ואותו WHO שגל הזכיר פה, גדיר מושג שנקרא The Calcium Paradox, פרדוקס הסידן. במדינות שאכלו בהם הכי הרבה סידן, היה הכי הרבה אוסטאופורוזיס. הסיבה הייתה עודף חלבון מן החי, שמעלה רמת חומציות בדם, וגורם לנו להפריש סידן מעצמות אל מחזור הדם, הסידן הזה יוצא בשתן, חזר סידן. תודה. תודה רבה, אני רואה שהוויכוח מתלהט, ועכשיו אנחנו חוזרים לאדומים, מיקי בן דור. המצגת נקרא סופי אוכלים בריא. אוקיי, בסדר. טוב, אני לפני כמה ימים שאלתי את עצמי למה בעצם אני צריך את כל הסיפור הזה. אני היחיד שלא מתפרנס פה, אני בכלל לא מתפרנס משום דבר, אני בפנסיה. ואני גם לא עומד להתפרנס מזה, ומה בעצם אני עושה פה? זה לא כזה כיף להרצות וזה. והתשובה שלי היא אבולוציונית. יש לנו דחף אבולוציוני להעביר ידע. חברות צעדים לקטים שמסתובבות בסוואנה, ולאנשיהם יש דחף להעביר ידע, יודעות איפה נמצאות החיות, איפה נמצאים העצים, איך צדים, איך מטפסים, איך... בקיצור, הדחף הזה הוא הדחף שהשאיר חברות מסוימות בחיים, וחברות שלא היה את הדחף הזה פשוט לא שרדו, ואנחנו בניהם של אותם אנשים שהיו בעלי דחף להעביר ידע, ולכן אני פה. ואותו טמפלט השתמשתי כשהלכתי לבדוק מה התזונה האידיאלית בשבילי, זה קרה לפני 5 שנים, את הספר כתבתי לפני 5 שנים, לא לפני 2. ומה שהמסקנה שהגעתי אליה היא שאני צריך להסתכל, להתחיל מהשימפנזה. כי מוצאנו מהשימפנזה, שאומרים אב קדום, לא קדום, בסופו של דבר אנחנו מאוד, האוסטרלופיתקים, אלה שהמשיכו את השימפנזה, הם בעצם שימפנזים שהולכים לזקוף. אז ככה, הלכתי והסתכלתי על מערכת העיכול של השימפנזה. אתם פה, אני אנפץ פה מיתוס או שניים במשך ההרצאה הזאת. ואם אתם רואים כאן, 52% מנפח מערכת העיכול של השימפנזה זה המעי הגס. וכשאתה משווה אותו לבן אדם, אצל בן אדם 21% ממערכת העיכול זה המעי הגס, והיא בכלל, היא עצמה קטנה ב-40% ממערכת העיכול של השימפנזה. זאת אומרת, כל אלה שאוכלים 30 בננות ואומרים שימפנזות אכלו 30 בננות, גם אנחנו נאכל 30 בננות, זה לא אותו דבר. פה קרה משהו דרמטי. למעשה, אם אתה לוקח בחשבון את האחוזים של ההקטנה, יש לנו מעי גס ברבע הגודל של שימפנזה. עכשיו, מה? אז אוקיי, אז זה שינוי מעניין. בואו נבדוק מה המשמעות שלו. מה שקורה במעי הגס, למה יש מעי גס? מעי גס הוא מין מחל של בקטריות, שבו הבקטריות לוקחות סיבים, חיות לוקחות מה שהן צריכות לעצמם לחיות, ומפרישות שומן רווי.
כן, אותו שומן מקולל שסותם לנו פה את האורקים מהבוקר הזה. ולכן לקחתי את הניתונים שיש על תזונה של שימפנזים, ואת המרכיבים, כי מה שהם אוכלים זה פירות שאנחנו לא היינו מסוגלים בכלל להקל, אין שום קשר בין הפירות המודרניים, המבויתים, ובין הפירות שהם אוכלים. הם חמוצים והם מלאים בסיבים. והסתבר לי ש-50% מהאנרגיה שלהם באה מאותו שומן, ובגלל זה 50% ממערכת העיכול שלהם היא נועדה להקל את השומן הזה. 20% מהתזונה שלהם באה מחלבון, ו-30% מסוכרים. שימו לב, שום דבר מהמילן. מסוכרים טהורים. אותו דבר, אם תסתכלו בצד ימין, זה ימין, כן? השיניים, כן? השיניים של האדם הם בצד ימין, והשיניים של הקוף הם בצד שמאל. אין פה אפילו התאמה לגודל, המערכת אפילו יותר גדולה של השימפנזה. כל מערכת הלעיסה היא קטנה, כן? לכן, דבר אחד ברור, האבולוציה הלכה מהסיבים. אנחנו התפתחנו לצרוך פחות ופחות סיבים, ומזון יותר ויותר מרוכז. צורת השיניים, השיניים התוכנות שלנו, כל אחד יכול לקחת את הלשון ולהעביר אותם על השיניים, להעביר אותו על השיניים התוכנות שלו, והוא יגלה שהן חדות. לקחו מכונה, עלתה מיליון דולר, לעשות סימולציה של לעיסה. כן? פרופסור אונגר עשה את זה. והוא הגיע למסקנה שהשיניים של התוכנות שלנו הן מותאמות לאכילת בשר. עכשיו, כשאתה מסתכל, דרך אגב, הוא לא אמר, אני עושה דוקטורט בארכיאולוגיה בתחום של תזונה ואבולוציה, ואני חופר מאמרים, מאות מאמרים בארכיאולוגיה, בכל אתר פרה-היסטורי מוצאים שני דברים. זה די משעמם בסופו של דבר. עצמות ואבני וכלי אבן. על העצמות מוצאים סימנים של חיתוך של כלי אבן, ועל כלי האבן מוצאים סימנים שהם חתכו בהם בשר. יש מעט מאוד כלים שהיו מיועדים לטיפול בצמחים. אז באמת השאלה, כמה? כמה בשר אכלנו באבולוציה? ויש כמה שיטות, אני אעבור עליהן מהר, כי הזמן נגמר לי. מחקר אחד של 2013, לפי תכולת הסטרונציום והבריום, שני יסודות שבודקים בעצמותיו, האדם הקדום אינו שונה מהטורפים. זאת אומרת, הוא טוען פה שאנחנו התפתחנו להיות טורפים. זה לפני 1.8 מיליון שנה בדרום אפריקה. איזוטופים של חנקן. ככל שהאיזוטופ של חנקן יותר גבוה בעצמות, זה אומר שהחנקן, שאנחנו בטופ של שרשרת המזון, כמו שהוא תיאר, הכספית שמתרכזת אצל טונה, כן? ככה מתרכז החנקן בעצמותיו של הטורף. כי הוא אוכל את אותו חיה שאוכלת, וככה זה מתרכז. ואנחנו בטופ של שרשרת המזון מבחינה הזאת. זאת אומרת, אנחנו טורפים, אנחנו טורפי על. אין סימן, ויש די הרבה בדיקות, אין סימן בכלל לצריכה בחלבון מן החי. כל הצריכה שלנו הייתה של חלבון מהצומח. שיטה אחרת, עוד פעם, אני לא רוצה להיכנס כי אין לי זמן, אבל עוד מאמר מ-2013 אומר, מצאנו מדגישים את ההופעה של טורפות כתהליך שמגדיר באופן בסיסי את האבולוציה האנושית. זאת אומרת, אנחנו התפתחנו להיות טורפים. ופה, מי שכותב את זה, זה לא מדענים שהולכים להופיע בוויכוחים ולהתווכח, זה מדענים שעושים את עבודתם. הם לא בעד בשר, הם לא נגד בשר, הם פשוט חוקרים את האבולוציה האנושית. כשאתה ניגש למערות, כל ציורי המערות זה ציורים של חיות, וחיות גדולות, ואפילו סצנו של צייד, כמו שאתם רואים פה בתמונה האמצעית. אנשים מציירים את המזון שלהם. כשעברנו לחקלאות, ון גוך צייר שדות של חיטה. אבל בציורים האלה לא תמצאו ברוקולי אחד. צעדים לקטים בני זמננו. עדיאל, פעם שמעתי הרצאה שלו, הוא חזר מעדזה וטען שהעדזה אוכלים 5%. אז יכול להיות שהוא גילה את הצמחונים של העדזה. העדזה זה שבט בטנזניה. אבל במאמרים מדעיים הם מופיעים, אם אתם רואים בצד ימין עוד פעם,
כן? 54% מהתזונה שלהם, זה המאמר פה של קפלן והיל. כן? 54% מהתזונה שלהם באה מהחי. אבל הם עוד מעט יחסית. אם אתה מסתכל על האונגה, על האנברה, שזה באוסטרליה, על הארנהם, על האצ'ה, שזה בדרום אמריקה, על הנואק, על ההיווי, כולם באזורים גבוהים מאוד של צריכה, זה שבטים צעדים לקטים היום. לא היום, במאה הקודמת. כן? עכשיו, לפני שתגידו לי שהם מתים צעירים, אני ארוס לכם עוד מיתוס, הם לא מתים צעירים. הגיל הממוצע הוא צעיר, 35, משהו כזה. אבל תמותת התינוקות שם היא פי 200 מהתמותה שלנו, זאת אומרת, על כל תינוק שמת בגיל 0, צריך מישהו להגיע לגיל 70, כדי שהממוצע יהיה 35. ולכן משתמשים באיזשהו מדד אחר שנקרא גיל מוות שכיח, ו-24% מההדזה מגיעים לגיל 76 ועוברים אותו. עכשיו בואו נראה מה קורה היום. כל הפרופגנדה הזאת נגד בשר עובדת, ממש עובדת, עובדת יפה. השומן סותם לנו את האורקים, ומעלה לנו את הכולסטרול, ואנחנו נמות, ואנחנו זה. עוד דקה, אוקיי, אני אגמור את השקף הזה. צריכת הבשר כמו למעלה, הקו האדום הוא 1980, אבל למעשה המגמה היא קיימת מלפני זה. צריכת הבשר יורדת, אדום, לא הרבה, אבל יורדת. צריכת החלב, למעלה זה החלב השומן, חלב שמן, חלב מלא, יורדת בצורה דרמטית, ולמטה צריכת החלב הרזה עולה במידה מסוימת, לא כדי לפצות לגמרי על הירידה. בקומה למטה אנחנו רואים שצריכת החמאה יורדת, וצריכת שומנים מהצומח עולה. זה דרך אגב נתונים של משרד החקלאות האמריקאי, הם ציירו את העקומות האלה, חסכו לי את העבודה. וכשאנחנו לוקחים את השומן הנוראי הזה מן החי, מסתבר שבמאה השנה האחרונות הצריכה של שומן מן החי ירדה ב-50%. זאת אומרת שאפשר לסכם שמזון מן החי, הצריכה שלו בעצם ירדה במאה השנה האחרונות. עכשיו בואו נראה מה קרה לבריאות. זה עקומה שמראה את אחוז השמינים בארצות הברית. אמשיך ב... אני רק אגמור את הזה. אחוז השמינים בארצות הברית, 75% מהאמריקאים שמנים, 35% אוביס, 8% הם סופר אוביס, הם לא יכולים לזוז, המציאו הגדרה חדשה. מספר מחלות הלב, חולי מחלות הלב, עלה פי 3, מאז 1980, אני לא מדבר מבחינת המאה. זה דרך אגב עם הפסקת עישון ועם סטטינים שהלעילתו אותם והכל. כן? מספר חולי הסכרת, זה הכל עקומות של ה-CDC במקרה הזה. מספר חולי הסכרת עלה פי 3. מספר החולים במחלות אוטואימיוניות, זה מגפה. יש לזה שמות שונים, אז לא מרגישים, אבל כקבוצה, יש יותר חולי מחלות אימוניות מאשר חולי מחלות לב. והגידולים שם הם פי 4 ופי 5 בשכיחות. זאת אומרת, יש לנו ירידה מזון מן החי, ויש לנו עלייה, לא עלייה של 20%, לא עלייה של 30%, יש לנו עלייה של מאות אחוזים. בתחלואה. אז אני שואל אתכם, יש קשר? כן, יש קשר. בגלל הירידה במזון מהחי, יש את העלייה במחלות. תודה, לפעם הבאה. מיקי בן דור, ואנחנו נמשיך עכשיו לאגף הלבן עם דוקטור עדיאל תל-אורן. אני אתייחס לנושא האבולוציה והמשמעות של האבולוציה, שהיא ניתנת לפירושים מסוגים שונים, כמובן, כי איפה אנשים חיים, מה הם אוכלים היום, מה הם אכלו לפני 100 או 1,000 או 2,000 או 10,000 שנה, למי אנחנו רוצים להידמות, למי שחי לפני 2 מיליון שנה או לפני מיליון או לפני 50,000 או 10,000 שנה. הכל פה ניתן לפירושים. לכן צריך לחזור אחורנית למדע. למדע הבסיסי של הביוכימיה, של הפיזיולוגיה, ואז אפשר לראות על סמך זה למה באמת אנחנו מיועדים, מה הפיזיולוגיה שלנו אומרת, מה מערכת העיכול שלנו אומרת, ממה אנחנו ניזונים בצורה האופטימלית, וגם צריך להבין שאנחנו לא חיים בטבע, בטבע לא היינו טבעונים ב-100%. השאלה היא כמה אכלנו, איזה סוג של בעלי חיים אכלנו, אם בכלל, איזה כמות ואיזו איכות. ואז אנחנו צריכים לחשוב איזה מחיר אנחנו משלמים היום כשאנחנו אוכלים מזונות
שהם לגמרי שונים ממה שהיינו אוכלים בטבע, ללא קשר אם היינו צעדים לקטים באיזושהי תקופה בהיסטוריה שלנו. אנחנו תמיד יכולים להגיד, תראו, ציירנו בעלי חיים במערות. אז מה? אז ציירנו בעלי חיים, זה כיף לצייר בעלי חיים. גם היום אנחנו מציירים בעלי חיים. זה לא אומר שאכלנו אותם כל הזמן, זה לא אומר שאכלנו אותם בכמות גדולה, וזה לא אומר שאנחנו רוצים שתוחלת החיים שלנו תהיה כמו איש המערות, שהייתה לפני 20,000, 30,000, 50,000 שנה. מה שחשוב זה מה ההשלכות של אכילת חלבון ושל שומן של בעלי חיים בכמויות שמוצאות היום על ידי הפרופסורים או האיגודים האחראים על בריאות הציבור. האם אפשר לסמוך על בריאות הציבור? ובתור רופא שראה מטופלים כבר 23 שנים, אני יכול לומר שיש לי הרבה ניסיון קליני עם עשרות אלפי מטופלים עם מחלות כרוניות. אם הייתי רופא ילדים, לא הייתי רואה הרבה מטופלים עם מחלות כרוניות. כמובן היום הייתי רואה המון סרטן הילדים. אם הייתי רופא ספורט, לא הייתי רואה הרבה מאוד מאנשים עם מחלות כרוניות קשות, כי מי עושה ספורט? מי הולך לג'ים, למכון הכושר? מי מבקש עזרה בהתעמלות? מי שיש לו כושר יחסית רב, מישהו שיחסית צעיר, ועדיין לא חטף את המחלות הכרוניות שאנחנו רואים אצל כל האוכלוסייה בישראל. למעלה מ-95% מהאנשים חולים כרונית, ברגע שהגיעו לגיל 25 ומעלה, אם אנחנו מוסיפים את המחלות האוטואימיוניות, מחלות כלי דם בלב, סכרת, סרטן, אנחנו רואים שהאוכלוסייה שתוארה כאוכלוסייה שאוכלת המון מוצרים מבעלי חיים, כולם אוכלים בשר באוכלוסייה שלנו, ולמרות זאת, כולם חולים במחלות הכרוניות שבדיוק עכשיו דיברנו עליהן. ולכן צריך להבין למה. ולמה פירמידת המזון של הממסד האמריקאי אינה מייצגת את מה שטוב לבריאות? אז אם יש מישהו שמצטט את פירמידת המזון, אולי הוא לא מודע למצב בארצות הברית שבו משרד החקלאות האמריקאי, שכפוף לשדלנים של תאגידי החלב והבשר, זה משרד החקלאות שקבע מה אנשים צריכים לאכול תוך ניגודי אינטרסים כדי לסבר את האוזן של ענף הבשר וענף החלב וענף הביצים, כדי שהם יהיו מרוצים, הם היו צריכים להכניס את המוצרים שלהם לתוך פירמידת המזון. ועל סמך פרופסור לתזונה ידוע בעולם בשם וולטר ווילט, מאוניברסיטת הרווארד, שעשה הרבה מחקרים של עשרות אלפי אנשים במשך 20 שנה, מחקרים ארוכים שעדיין לא נעשו כדוגמתם בעולם אוכלי הבשר בכמות גדולה כפי שהוצעה היום, הוא אמר שהצמדות לפירמידת המזון של משרד החקלאות האמריקאי לא תורמת במאום לצמצום שכיחותן של מחלות כרוניות. כלומר, פירמידת המזון אינה מייצגת את מה שטוב ומה שבריא. וכדי שנדבר על מחקרים טובים, הרי הוזכר קודם שצריך מחקרים אמיתיים, מחקרים טובים, המחקרים הטובים ביותר שקיימים עד הלום הם המחקרים הענקיים שנעשו בלומה לינדה בקליפורניה, והמחקרים שנעשו בהרווארד, המחקר של האחיות והמחקר של אנשי הרפואה, מחקרים של 30 עד 80 אלף איש שעקבו אחריהם במשך עשרות שנים, ובכל המחקרים האלה ראו חד משמעית שכל מי שצורך כמות גדולה יותר מהממוצע, או אפילו כמות קטנה יחסית, אבל יותר מאנשים אחרים, של בשר אדום, חי באופן משמעותי חיים קצרים יותר, ורמת הסרטן עולה, רמת מחלות כלי דם בלב, ובאופן כללי התמותה עולה. כן, אני יכול לאכול ככה ואני יכול להסתדר איכשהו, אני יכול לשרוד. השאלה היא אם אני רוצה לחיות חיים קצרים יותר
עם מחלות כרוניות יותר. במחקר של 500,000 איש שנעשה לאורך 10 שנים ופורסם בארכיבים של הרפואה הפנימית של American Medical Association, מטעם המוסד לבריאות לאומית של ארצות הברית, אמר שוב שככל שאוכלים יותר מוצרים של בשר, יש עלייה ברמת התמותה, ברמת הסרטן ובמחלות הקרדיו-וסקולריות. כולם עולים באופן משמעותי, והכותרת של אותו מאמר הייתה Reducing meat consumption has multiple benefits for the world's health. חד משמעית. כנ"ל גם המחקרים של לומה לינדה, מחקרים במשך 40 שנה על 24,000 ועל 34,000 איש, מראים שהצמחונים, הגברים, חיו למעלה מ-6 שנים יותר, ואנשים למעלה מ-4 שנים יותר מהממוצע של האנשים בקליפורניה, עם תרבות דומה וזהה. מוות מכל סוגי הסרטן היה 60% יותר נמוך אצל הגברים הצמחוניים והטבעונים, 76% יותר נמוך אצל האנשים. סרטן השד היה נמוך ב-85% אצל הצמחוניות. סרטן המעי הגס ב-62%. מחלות כלי דם ולב, 66% פחות אצל הגברים, 98% פחות אצל הנשים. המחקר השני הראה שהגברים חיו 7.3 שנים יותר, והנשים 4.4 שנים יותר. המשתתפים שאכלו רק מהצומח הוסיפו 10 שנים לתוחלת החיים הממוצעת שלהם. 10 שנים זה דבר גדול. אנחנו היום רוקדים ברחובות שאנחנו מגלים משהו שמעלה את תוחלת החיים ב6 חודשים, אפילו ב6 שבועות. וכאן בפשטות רבה, על ידי אכילה טבעונית, יחסית מאוזנת, אבל לא תמיד, 10 שנים התווספו לתוחלת החיים. ואני אומר, נכון, המחקר הוא לא ב100%, אבל זה מה שיש לנו. ואנחנו צריכים להבין למה המחקרים מראים זאת. מה הסיבה הפיזיולוגית והביוכימית שגורמת לכך שמזון מלא מהצומח, לא מזון ריק, לא קמח לבן, לא סוכר לבן, אלא מזון מלא מהצומח, מונע, עוצר ואו מרפא את כל המחלות הבאות, על סמך אלפי מחקרי ביקורת עמיתים שפורסמו בספרות המדעית ב50 השנה האחרונות. מחלות הסרטן, מחלות כלי דם ולב, טרשת נפוצה, אבנים בכליות, אוסטאופורוזיס, סוכרת סוג 1 ו-2, שיגרון פרקים, השמנת יתר, בעיות בזקפה, לחץ דם גבוה, מיגרנות, לופוס, דיכאון, אלצהיימר, אובדן תפקוד קוגניטיבי, כאבים, אקנה, ניוון הרשתית, ואני אחזור שוב בשביל הגברים, בעיות בזקפה. עכשיו צריך להבין למה. מכיוון שיש תחולה שונה של רכיבי מזון בין הצומח לבין הבשר. אני לא רק נגד בשר, אני בעד הצומח. ויש מספר קלוריות מוגבל שאפשר לאכול ביום. תסכימו איתי שאתם רק יכולים לאכול עד 2,000-2,500 קלוריות לפני שזה יהיה יותר מדי. אם אנחנו אוכלים מוצרים מבעלי חיים, אנחנו דוחקים הצידה מוצרים מהצומח על כל היתרונות שלהם. שימו לב, בירוק, מה מיוצר על ידי צמחים? אנטי-אוקסידנטים, כמעט אין במזון מהחי, כמעט. פחמות מורכבות, סיבים, ויטמינים, מיוצרים על ידי צמחים, כמעט ואין אצל מוצרים מבעלי חיים. לעומת זאת, תסתכלו על השומן והחלבון. דווקא שומן וחלבון אנחנו מקבלים 15-25% של חלבון ושומן בהשוואה לצומח, שזה בין 9-10% או 11%. מעניין מאוד. אז שימו לב, מה באמת אנחנו צריכים מבחינה של חלבון? במאה ה-19 הוחלט על ידי מדענים שאנחנו צריכים כ-52 גרם חלבון, כמות המומלצת לגבר ממוצע. והאקדמיה הלאומית למדעים בארצות הברית קבעה שה-RDA האמריקאי לחלבון הוא כ-10% מהקלוריות. למעשה הם חשבו שזה 6-7%, אבל בשביל הביטחון הם עשו סטיות תקן כפולות, שתי סטיות תקן ליתר ביטחון, הם הגיעו ל-10%. זאת הכמות שחורגת בהרבה מהנחוץ לאוכלוסייה, ל-99% מהאנשים. באוכלוסייה.
כלומר, איזה סוג של דיאטה מספקת כמות כזאת של חלבון? דיאטה מהצומח כמובן, כי יש בה בין 9-10% חלבון. זאת הכמות שהומלצה שמספקת ללמעלה מ-99% מהאוכלוסייה. מה הבעיה אם כך כשאנחנו אוכלים יותר מדי חלבון? כאן קבור הכלב. כמה חלבון אנחנו צריכים ומה נגרם לנו כנזק כתוצאה מעודף של חלבון. ועל זה, יש לי עוד דקה? ועל זה אני ארחיב אחר כך, כשיש לנו עוד 10 דקות. אנחנו נעבור עכשיו לסבב השני, שבו תהיה אפשרות למתמודדים להגיב על הטענות של הצגת שכנגד. שי, בבקשה. תן לי לנחש, אני ראשון. טוב, כמה באמת תשובות קטנות, כי הכנתי לכם עוד משהו קטן. המיקרופון סובל הכל. אפשר להגיד פה מה, באמת, אפשר להגיד פה כל דבר. לכן אני מביא לכם את הטקסטים המקוריים, עם ה-PDF המצולם. עוד פעם אני רוצה להזכיר, אנחנו מדברים על נתונים מדעיים, ניירות עמדה, וכל אחד יכול לעמוד ולהגיד, לרוב אוכלי הבשר יש חוסר B12, אז אני רופא בבית חולים, ואני רופא בקופת חולים במכבי, ושלחתי, לא יודע, כמה מאות בדיקות, נדיר שזה חוזר לא תקין. ולכן מאוד חשוב לראות את הנתונים הגולמיים. עם כל הכבוד לתיאוריית החלבון החומצי והזרחן של החלב שמתחרה על הספיגה, הראיתי לכם, בסוף המחקרים מראים, מחקרים, ניירות העמדה אומרים, שצריכת מוצרי חלב קשורה עם בריאות העצם ועם פחות שברים. ועם כל הכבוד לתיאוריות באוויר, תכלס, אוכלים מוצרי חלב עם כל החלבון החומצי והלא משנה, וצפיפות העצם גדולה יותר. מה עוד קפץ לי? לדיאל, אני אדלג על המתקפונת האישית, אבל לא להתווכח עם רופא ספורט על המלצה על חלבון. לגבי המחקרים האמריקאים שמראים קשר בין צריכת בשר אדום ובין תמותה, חד משמעית נכון. המחקרים מראים את זה, זה כי האמריקאים, עם של אהבלים, קצת מתנצל בפני הזה, הבשר שהם אוכלים זה המבורגרים, זה נקניקיות, ובמחקרים האלה של הרווארד הם הכניסו, ואני מכיר, כי אני מכיר את המחקרים, והסתכלתי ברחל ביתך הקטנה בסעיף השיטות של המאמרים, מכיר את זה היטב, כללו את כל הבשר במקשה אחת. אף ארגון, כולל מועצת הבקר הישראלית, לא ממליץ לצרוך בשר מעובד, נקניקיות, קבבים, דברים כאלה. רק אם כבר, אז בשר טרי אדום. אני מכיר מחקר אחד גדול מארגנטינה, שבו כן הצליחו להפריד בין צריכת בשר טרי לבין בשר מעובד, והוא שצריכת בשר טרי קשורה עם פחות תחלואה ופחות סרטן המעי הגס, וכמובן צריכת בשר מעובד, כמו באמריקה, אז זה לא חוכמה, ושוב, אף אחד לא ממליץ את זה. המשפט של וולטר ווילט שנאמר שפירמידת המזון האמריקאית לא תרמה לכלום, אני יודע מתי הוא נאמר ובאיזה קונטקסט. הוא נאמר בריאיון שבו שאלו אותו למה ב-2005 החליפו את פירמידת המזון. פירמידת המזון האמריקאית הישנה שאנחנו מכירים עם הרבדים האלה למטה, למטה היו פחממות. הפירמידה הלא טובה שלהם, הוא אומר בדיעבד, אחרי כל 5 שנים מעריכים מחדש את הפירמידה. בדיעבד הפירמידה של שנות ה-90 שהרובד למטה היה פחממות, הייתה קשורה עם עלייה של, עם צריכה של יותר פחמות ולחמים וזה, וזה לא בריא. לכן החליפו ב-2005 לפירמידה החדשה, שהיום כבר שינו את האייקון למשהו שאני אראה לכם תכף. ועוד פעם, להיזהר ממחקרים שמשווים תחלואה ותמותה של צמחוניים לעומת אוכלי קול, כי שוב, המחקרים שבאו מאמריקה, אוכלי קול זה אוכלי המבורגר וצ'יפס ודברים כאלה. צריך להשוות את הצמחוניים לאנשים שאוכלים תזונה מאוזנת ומומלצת, כאלה מחקרים אין. דבר שני, לזכותכם יאמר, צמחונים וטבעונים הם אנשים משכילים יותר, הם אנשים פעילים יותר, משכבה סוציו-אקונומית גבוהה יותר מאשר האוכלוסייה הכללית הרגילה, ולכן כשמשווים את התחלואה ותמותה של צמחונים, אם לא מצליחים לתקן סטטיסטית לכל הדברים האלה, ואף פעם אי אפשר לתקן לגמרי, אז בוודאי שהצמחונים והטבעונים, שהם הרבה יותר מודעים לבריאות שלהם, עושים פעילות, שומרים על עצמם, אוכלים בריא וצמחים ופירות וירקות, ברור שהם יותר בריאים, לא בכך זה בגלל צמחונות והימנעות מחלבון מהחי, אלא יכול להיות שזה כל מיליון ואחד הדברים האחרים. עכשיו, אמרתי קודם, ועכשיו לא נשאר לי הרבה זמן בגלל כל התשובות, ועניתי רק על חלק, המלצות תזונה לאוכלוסייה צריכות להתאים לכלל האוכלוסייה, ואני שואל אתכם, האם כל העולם טועה? אז רגע, בואו נבדוק. כל העולם טועה, ודיאל וגיל צודקים, בסדר? אז יאללה, בואו נתחיל.
תקפנו כבר, תקפו הקולגות המכובדים שלי את המלצות התזונה האמריקאיות, נכון? אני מזכיר לכם שהפירמידה התחלפה לצלחת, מזכיר לכם עוד פעם שמומלץ, יש פה פוינטר במקרה? בצלחת פירות וירקות צריכים להיות רוב האוכל שלנו, מסכימים, עם חלבון, דגנים ומוצרי חלב. אבל אלה אמריקאים, אנחנו אוהבים לבעוט בהם ולגור בהם, אבל להשתמש בוולטר ווילט, שהוא בוועדת התזונה, כשזה נוח לנו. אז הלכתי וחיפשתי עוד קצת. מה אומרים הקנדים? נגדן הם, אין לנו כלום, נכון? לקנדים אין פירמידה, אבל יש להם מין קשת כזאת עם ירקות ופירות בצד שמאל, דגנים מלאים, מוצרי חלב על מגוון סוגים, וקבוצת מקורות החלבון שלנו, קטניות וטופו בוודאי, אבל גם דגים, בשר בקר, עוף וביצים. לא הסתפקתי בזה. הלכתי גם לאוסטרליה, לא הלכתי, אבל הלכתי לאתר של, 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 של ממשלת אוסטרליה, המלצות תזונה מ-2013. גם צלחת כזאת שמזכירה את האמריקאים, ירקות ופירות בצד ימין בשליש מהצלחת, דגנים מלאים, ולמטה דגים, בבשר, חלב, כל הדברים שאנחנו מכירים. תראו איזה חמוד, הכל פה הוא נורא תלוי תרבות, יש פה גם שרימפס, בסדר, הרבה מוצרי, זה נורא נחמד. לא הסתפקתי באוסטרליה, הלכתי גם לאנגליה, זה רק אנגליה, זה אנגליה, ווילס, סקוטלנד ואירלנד, כל ה-United Kingdom, המלצות התזונה באנגליה, גם הן כוללות ירקות פירות, דגנים, ובדרך אגב, בכל המקומות מומלץ דגנים מלאים, מוצרי חלב, מוצרי בשר מכל מגוון הקשת. עדיין בעולם המערבי, הצלחתי להגיע גם לאתר להמלצות הצרפתיות, אין להם פירמידה, יש חוברת מקסימה, נורא נחמד, נורא ציורי כזה, עם המלצות גם כן די דומות לשאר העולם המערבי, ירקות פירות כמובן, מוצרי חלב, מוצרי בשר, כולם מזהים פה את הדג, וכמובן לשתות מים ויין וכמנהג הצרפתים. הגדילו לעשות, ואמרתי לכם את זה קודם, יש גם פרק בחוברת על Je suis végétarien, מי שלא רואה, אני צמחוני, וכאן אני לא יודע צרפתית, אבל אני נמנע מלאכול מזונות מסוימים מסיבות דתיות. זאת אומרת, בחוברת יש גם הנחיות לצמחונים ולאנשים שנמנעים ממזונות אחרים, איך להשלים את החוסרים הצפויים ממקורות שהם כן אוכלים. אבל זה אירופה, ואנחנו, זה לא מספיק טוב לנו, ארגנטינה, בסדר? בארגנטינה אין להם צלחת פירמידה, עשו מין כזה קשת כזאת למטה, קבוצת הדגנים והפחמימות, מעל זה ירקות ופירות, מוצרי החלב, מקורות הבשר מכל הסוגים, דגים, ביצים, בשר ועוף, ואז השומנים והממתקים כמובן במעט, לשתות הרבה, להיות פעילים, זה כולם תמיד אומר, או כאילו זה כולם תמיד אומרים, זה ברור. הגעתי לדרום אפריקה, גם לדרום אפריקאים יש, עכשיו לא הבאתי פה איזה משהו מאיזה אתר של זה, הבאתי פה מתוך האתרים הממשלתיים של המדינות השונות ברחבי העולם. זה מה-Department of Health של דרום אפריקה, אני אביא לכם דברים באמת, אני אחראי פה, בסדר? אני מייצג פה עמדה אחראית ולא מפזר פה כל מיני סיסמאות. כמרנו, המיקרופון סובל הכל, סובל הכל, כולכם יכולים למצוא את זה באינטרנט כמוני. המלצות, הספר ההמלצות התזונה בדרום אפריקה, כולל את כל ה... זה תוכן עניינים, כולל את כל הדברים, שכמובן, chicken, fish, meat, milk or eggs can be eaten daily, בסדר? כמובן, ירקות, פירות, הדברים שאנחנו מכירים בשמחה. הלכתי יותר רחוק מזה, לאיים הפסיפים, יאי שלמה, פיג'י, ניו זילנד, יופי של מקום, לא יצא לי להיות, אני בטוח שהדיאל היה. הם עשו את זה נורא אחד, צודק. הם חילקו את זה נורא חמוד, גם נורא, נורא יפה ונורא פשוט, מזונות לאנרגיה, מזונות מגינים ומזונות בוני גוף. אז מזונות האנרגיה זה כל מיני צורות של דברים שאין לי מושג מה זה, אבל אני מניח שזה נותן אנרגיה לתושבי פיג'י. באמצע מזונות מגינים, כל מיני ירקות, פירות שגם בחיים לא אכלתי, ובצד ימין המזונות שגורמים לנו לבנות את הגוף, מומלץ לאכול מהם פעמיים ביום, דגים, סרטנים וכל מיני צדפות, לא יודע מה זה, איזה עוף, בשר בקר, קטניות וזה בוודאי, ומוצרי חלב, גם באיי הפסיפיק שם. זה לא מספיק. הגענו לנמיביה, בסדר? שאני מזכיר לכם איך נראים הבושמנים בנמיביה, אז מדובר על זה, בסדר? גם בנמיביה, המלצות התזונה כוללות דגנים ופחמימות וכל זה, ירקות ופירות, בפינה השמאלית התחתונה, כוס החלב שלנו, דגים, בשר, גבינה, וכמובן קטניות וזה כמו אצל כולם. אבל אם... כשאני אהיה קושי אני רוצה לראות ככה. ועכשיו עוד כמה עמים.
כולם מסיימים כל הזמן על הודו וסין והמזרח הרחוק, איזה יופי, איזה יופי אוכלים ההודים, אז ככה אוכלים ההודים. זאת פירמידת המזון ההודית, למטה כל מיני גרגרים וקטניות ובטח פחמימות וכוס חלב בבסיס הפירמידה של ההודים, שותים המון חלב, יצרני החלב הגדולים ברחבי העולם, או בדיוק בזמן, ירקות פירות בקומה השלישית, דגים, אין פה בקר כמובן, אבל עוף, ביצים, ולמעלה פחות לאכול שומנים. סין, כי אנחנו זנת סין, הסינים, מה הסינים אוכלים? זה מה שהסינים צריכים לאכול מתוך אתר ממשלת סין. פירמידת המזון, כמו שאנחנו מכירים, אבל בפגודה. פחמימות למטה עם אורז, ירקות ופירות, לובסטרים, דג, עוף, בקר, מוצרי חלב ופחות שומן. ומדינה אחרונה, תאילנד, אותו דבר, שוב, פירמידת המזון שהיא הפוכה, עשו את זה מין דגל כמו דגל תאילנד נדמה לי, נכון? זה מין דגל כזה, משולש, הכי הרבה פחמימות, שוב, יותר לוקשים, יש שם מטריות ואורז וזה, נורא נחמד, הירוק, ירקות ופירות, למטה, הכתום והכחול, מוצרי חלב, מוצרי בשר. אז האם נראה לכם, באמת, שכל העולם טועה וכולם הלכו שולל אחרי זה משהו, ואף מדינה, באמת, די, ואף מדינה, לא, כולם נהרו אחרי האמריקאים, כולל, לא, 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 אנחנו לא נוכל לדבר ככה. אף מדינה לא פיתחה חשיבה עצמאית, אף מדינה לא גילתה אחריות לתושבי, נגיד בנמיביה, ולא חשבה שבאמת אולי זה לא טוב להם. כל העולם מלביץ לאכול את אותה תזונה מאוזנת שכמו שמיקי אמר, הבנו את זה לאורך מיליוני שנות אבולוציה. לא סביר שכל העולם טועה. המלצות תזונה מרחבי העולם, ממגוון מדינות ותרבויות, כוללות צריכת מזון מהחי. ואני אומר, עוד פעם, מומלץ לצורך תזונה מגוונת ומאוזנת מכל קבוצות המזון בשביל הבריאות של כולנו. תודה רבה. תודה לגל, ואנחנו נקרא עכשיו שוב לדוקטור עדיאל תלורן. נשנה קצת את הסדר. בסדר, אוקיי. בוא, תעלה אתה. אפילו בספר הרפואה לפיזיולוגיה, שנלמד בכמעט כל בתי הספר לרפואה בארצות הברית, כתוב שכמות החלבון המספקת היא רק בין 20 ל-30 גרם ליום. וליתר ביטחון, ההמלצה היא למינימום של 30 ועד 55 גרם ליום, כאשר אם יש מספיק קלוריות מפחמימות ומשומנים, לא צריך אפילו את הכמות הזאת של החלבונים, כי הגוף לא צריך להשתמש בחלבונים כדי לייצר אנרגיה. וזה חשוב, כי כשאנחנו מייצרים אנרגיה מחלבונים, אנחנו מזהמים את הגוף בתרכובות חנקן. אז כן, זה נכון שאנחנו רואים אצל אלה שאכלו הרבה בשר בעבר, הרבה חנקן. השאלה אם זה אומר שזה טוב להם, השאלה אם זה אומר שזה בריא להם. ואנחנו רואים שתרכובות חנקניות שונות, כמו אמוניה, וכמו רדיקלים חופשיים על בסיס חנקן, הגוף שלנו איננו יודע איך להתמודד איתם. יש מחקרים שמראים איך התאים שלנו כשהם נחשפים לרדיקלים חופשיים על בסיס חנקן, עוברים תהליך מאורגן של נקרופטוזה, של מוות והרס עצמי של התא ושל רקמות הגוף כתוצאה מעודף חלבון. כמובן, שהמחקרים של 27 שנים על עכברים הראו שככל שרמת החלבון עולה מ-5% ל-20%, אם אנחנו נותנים לעכברים 5% מהחלבון, זה גם רואים בספר של טי קולין קמפל של מחקר סין. אני לא מדבר על מחקר סין עצמו, אני מדבר על המחקרים שנעשו במשך 27 שנים בעכברים, מראים חד משמעית, סרטן הכבד מתפתח, כשרמת החלבון עולה ל-20% מהדיאטה, במקום שהיא תהיה בין 5% ל-10%, כאשר אז כמעט אין סרטן בכלל אצל אותם עכברים. כמובן שאנחנו רואים רמת החומצות הרעילות בשתן, וזה לא דברים באוויר, דוקטור דובנוב. זה לא דברים באוויר, אני עושה בדיקות של חומצות אורגניות בשתן אצל המטופלים שלי, ואני רואה חד משמעית עלייה ברמת חומצות רעילות בשתן, כאשר הם ניזונים הרבה יותר מחלבון. בנוסף, אנחנו רואים עלייה ברמת ההומוציסטאין, שהוא גורם סיכון גבוה מאוד למחלות כלי דם ולב, סרטן, דמנציה, דיכאונות ועוד, עלייה ברמת החומציות ברקמות כמו חומצה לקטית, חומצה 2 הידרוקסיבוטירית ועוד חומצות אחרות.
ואנחנו רואים אובדן הגמישות, אנחנו רואים בצילומי רנטגן הרבה מאוד הסתיידות שמתפתחת בתוך הסחוסים של הגוף, הסחוס של בלוטת התריס, הסחוס של הצלעות. במקום שיהיה סחוס, היום הפך להיות נורמלי בקרב החברה שאוכלת הרבה מאוד מוצרים מבעלי חיים. אנחנו רואים הסתיידות, אובדן גמישות, כחלק מתהליך הזקנה שהוא נחשב נורמלי. ואנחנו רואים עלייה ברמת הורמוני הסטרס, הקורטיזול, כשאוכלים חלבון מהחי. עלייה ברמת האינסולין growth factor 1, שהוא חשוב מאוד, כי מחקרים הראו שככל שרמת ההורמון הזה עולה, ויש אותו הרבה בדברי חלב, אבל לא רק, ככל שיש יותר מההורמון הזה, עולה רמת הסרטן. עודף מתיונין מקצר את תוחלת החיים בעכברים ומגביר את הסיכון למחלות כלי דם ולב. עלייה ברמת הדלקתיות, כפי שרואים ב-CRP, עולה כשהם אוכלים יותר מזון מבעלי חיים. עלייה ברמת הרדיקלים החופשיים, באופן כללי, דווקא עודף ברזל, כשאנחנו סופגים אותו היטב, לפעמים, אם אנחנו לא ברי מזל ואוכלים מוצרים בעלי חיים, אותו ברזל מקצר את תוחלת החיים כי הוא גורם לחלודה בגוף. עדיף ברזל נמוך קצת מאשר גבוה מדי, כפי שנהוג אצל אוכלי בעלי חיים. וכמובן, עליות בסיכון לסרטן השד והמעי הגס, מחלות דם ולב, לא רק בגלל השומן מהחי, שכבר ידוע על סמך עשרות אלפי מחקרים, אלא דווקא תמיד קיים עודף החלבון שבא יחד עם אותו שומן. וכמובן לא נשכח במחקרים העכשוויים האחרונים של ה-trimethylamine oxide, חומר רעיל ודלקתי המקושר לסיכון מחלות כלי דם ולב, רמתו עולה ככל שאנחנו אוכלים מאכילים שהם עשירים יותר בקולין וקרניטין, כלומר בשר, חלב, ביצים, דגים עשירים מאוד בקולין וגם עשירים בקרניטין. רמת ה-TMO, ויש את זה כבר בעשרות מחקרים ביוכימיים. כלומר, זה לא מחקרים קליניים על בני אדם. ולא נשכח את הנוגדנים שגורמים למערכת החיסון שלנו להבין את הדלקתיות, כשאנחנו אוכלים מולקולה שנקראת New 5GC, שרואים אותה רק אצל בעלי חיים שהם לא בני אדם. החלבון הזה לא מיוצר על ידי בני אדם. כשיש סרטן בשד, לדוגמה, סרטן השד מקבל את אותו חלבון כשאנחנו אוכלים מוצרי בשר וחלב לתוך עצמו, והוא גורם לעשות הטעיה למערכת החיסון שמתחילה לפעול ולגרום לדלקת, והסרטן אוהב מאוד את המצב הדלקתי הזה, מה שמסביר בין היתר למה אוכלי בשר בכמויות של היום יש בהם סיכון גבוה מאוד לפתח סרטן. יש הרבה מאוד מחקרים שמראים איך החלבון בכמות גבוהה מדי, מעל ה-10%, מעלה את ההתחלה של הסרטן, את ההמשכיות שלו וגם את התפזורת שלו. כלומר, יש מספיק בעיות גם אם החלבון לא היה מבושל, וכשמבשלים אותו, חימום ובישול של הבשר, או פסטור של רקמות בעלי חיים מוצרי חלב, גורם ליצירת אמינים היטרוסייקלים, ניטרוזמינים, הידרוקרבונים ארומטיים פוליציקלים, שכולם מסרטנים קשים עקב הנזק ל-DNA שהם יוצרים. דיברנו על ה-IGF-1 שמזרז צמיחת תאים, קשור בסרטן הפרוסטה והשד, מאיץ את השגשוג של הגידולים. כל בעלי חיים שצרכו חלב שבו יש הורמון הגדילה, כשהוא מהונדס גנטית, חלו בסרטן. ועכשיו בואו נראה מה השכיחות באחוזים, במחלות, בעכברים, זכרים, שבוחרים בעצמם את הדיאטה שלהם. זה מאוד חשוב. זה שאנחנו בוחרים אצל כל אותן מדינות, אנחנו בוחרים מה לאכול. הממשלות מחליטות מה הקהל צריך לאכול, על סמך שיקולים שלהם, שבדרך כלל קשורים בענף הבשר והחלב, שהוא ענף מאוד חזק בכולם. הם רוצים שתאכלו משהו, זה לא אומר שאתם אוכלים ככה. אם אנחנו לוקחים עכברים ונותנים להם לאכול דיאטה של 10% חלבון, או 22% או 51% חלבון, אנחנו רואים בפירוש, והעכברים האלה יש להם אותה תרבות דרך אגב. אין עכברים יותר חכמים, מודעים יותר לבריאות מהעכברים האחרים. הם כולם, או שהם אוכלים מה שמכריחים אותם לאכול,
או שהם בוחרים לאכול לבד מה שהם רוצים לאכול. אנחנו רואים שכשיש להם בחירה חופשית במזון עתיר חלבונים, כשהם בוחרים מתוך הדיאטות המוצעות את המזון העשיר ביותר בחלבון, רמת הסרטן עולה מ-26% ל-62%. מחלות בכליות מ-38% ל-90%, מחלות לב מ-11 ל-67%, מחלות פרוסטטה מ-5% ל-62%, סך הכל המחלות מ-80% ל-281%, וככל שרמת החלבון עולה, כך הם סובלים יותר מהמחלות, אבל הם בוחרים בעצמם במזון עשיר בקלוריות וחלבונים, ולכן בכל העולם אנחנו בוחרים את זה, כי היום החלבון הפך להיות זול. היום קל להשיגו. לפני 100 שנה, 200 שנה, בנפאל, בהודו, בסין, היה קשה מאוד להשיג בשר. ואפילו דברי חלב יותר מפה ושם. לעתים רחוקות. היום הוא הפך להיות זול כי התנאים נעשו ירודים. תנאי גידול בעלי החיים הפכו להיות כל כך מחפירים. כמות הסבל כל כך גדולה. שאפשר בזכות זאת להפחית את העלות. של החלבון, ופתאום אנחנו כולנו כמו האכברים בוחרים במזון עשיר בחלבונים. למה? כי מזון עשיר בחלבון גורם לנו לצמוח מהר יותר, להגיע לבשלות מינית מהר יותר, וככל שהבשלות המינית נעשית מהירה יותר, אנחנו שורדים יותר טוב, כי יש לנו ילדים יותר מהר, אפשר לעשות יותר ילדים. אז כמין האנושי, יש לנו העדפה בדיוק כמו לכל בעלי החיים האחרים בטבע. אם אנחנו מוצאים חלבון זמין בקלות, נתחיל לאכול אותו הרבה. אבל תוחלת החיים תהיה הרבה יותר קצרה, ורמת הסרטן במחלות אחרות תעלה בהרבה, כי זה מה שקורה כשאנחנו צומחים מהר מדי, כשאנחנו אוכלים יותר מדי חלבון. ולכן ארגון המזון והחקלאות, סליחה, אני רואה שאנחנו, אחוז החלבון בחלב, כשאנחנו רואים חלב של יונקים שונים, דווקא באדם הוא אחוז קטן מאוד, מ-1-4% אחוז הקלוריות מהחלבון. לעומת זאת, תראו בבעלי חיים אחרים איך כמות החלבון עולה בחלב שלהם, ולכן גם הזמן הדרוש להכפיל את המשקל שלהם הרבה יותר קצר, וגם תוחלת החיים שלהם הרבה יותר קצרה. אני בוחר בדיאטה שמתאימה לי גם בזמן שאני מתפתח כתינוק, חלב האם, שיש בו רק 1-4% קלוריות מהחלבון, הוא מה שגורם לי לצמוח הכי מהר בשביל בן אדם. ולכן, גם בדיאטה שלי כאדם מבוגר, אני מעדיף שכמות אחוז החלבון תהיה נמוכה יותר, אחרת אני מתחיל לנסות לחכות בעלי חיים אחרים בטבע, שיש להם תוחלת חיים הרבה יותר קצרה, כמות חלבון בחלב הרבה יותר גבוהה, כמוהם אני לא רוצה להיות. האבולוציה מראה לנו איך אנשים אולי אכלו בזמנים שונים, אבל היא לא אומרת לנו מה באמת הבריאות האמיתית שלהם, מה באמת כדאי להם לעשות. האבולוציה גם כוללת מוות והכחדה של הרבה בעלי חיים. רוב בעלי חיים שהיו אי פעם נכחדו. גם אנחנו, יש לנו זכות להיכחד כבני אדם. אם אנחנו נלך לפי מה שאומרים לנו אלה שאוכלים הרבה מאוד מוצרים מבעלי חיים, אנחנו נלך בעקבות אותם בעלי חיים שנכחדו כחלק מהאבולוציה. זאת הבחירה שלנו. תודה רבה. טוב, אני בכלל, כשאני שומע את כל זה, אני אומר, מזל שהגענו עד הלום. 2.5 מיליון שנה אנחנו אוכלים חלבון כמו משוגעים. ובחברות צעדים לקטים שהראיתי לכם קודם, שחיים גם עד גיל 70 ו-80, אין סרטן, אין מחלות לב, אין שום דבר מהמחלות שאנחנו מכירים היום. אבל כנראה שיש להם איזה פטנט שהעכברים לא שמעו עליו. דרך אגב, עכברים, רק שתדעו, זה לא אנשים קטנים. הנה היום, כן, אני ממשיך את המסע, והגענו היום. זה... דיאגרמה שמראה את הדיאטה הטיפוסית האמריקאית, 2656 קלוריות, הם רואים למעלה, ולפי כל מיני מרכיבים. אז מה שאנחנו רואים ככה, מן החי, מה שנקרא meat, poultry, fish, eggs ונאץ, נגיד נאץ מן החי, זה 19%.
לעומת בערך 70-80% שהיה המזון מן החי באבולוציה, כאשר דגנים, סוכר ושמן צמחי מהווים 65% מהתזונה האמריקאית. כאשר מאשימים את האמריקאים שהם אוכלים בשר, או הם אוכלים, אני יודע, המבורגרים, או הם אוכלים כל... מה שהם לא אוכלים שמה, 65% ממה שהם אוכלים לא אכלנו לעולם באבולוציה. אנחנו לא מכירים את הדבר הזה. אנחנו לא רגילים לשמנים צמחיים. שמנים צמחיים מלאים באומגה 6. כמויות האומגה 6 במזון מן החי בסביבות 13%. באומגה 6 בשמן סויה, כן? זה 100%. לכן התזונה היום אין לה שום קשר. וכל המחקרים האלה של ווילט ושמילט זה קשקושי ביצים. זה מחקרים תצפיתיים. אלה מחקרים תצפיתיים, רבותיי. כל מדען רציני יגיד לכם, מחקר תצפיתי לא נועד לקבוע קשר בין סיבה לתוצאה. זה פשוט פרופגנדה להשתמש במחקרים האלה כדי לקבוע קשר תוצאה וסיבה. מחקרים לקביעת קשר תוצאה וסיבה זה מחקרים עם קבוצת ביקורת. צריך קבוצת טיפול, קבוצת ביקורת. ואז אני רק כדי להראות לכם מה זה מחקר תצפיתי. תמיד הצמחונים טבעונים יוצאים בריאים, דיברו על זה פה, כן? הם כל כך בריאים. ואני חושב שגל הסביר שהם גם לא מעשנים, הם גם עושים תרגילים, הם גם מודעים מאוד לבריאות שלהם, כן? העצם הדרך הקהל הזה פה במצב לא רע בכלל, כי מי שמודע לבריאות שלו, אתם תראו מה קורה לו. אז היה איזה חכם אחד ואמר, בוא נלך לחנויות בריאות, איפה שקונים ויטמינים, וניקח משם את הנבדקים שלנו, אז יהיה לנו קבוצה שהקטע הזה של מודעות לבריאות לא משחק תפקיד. והוא מצא 11,000 נבדקים, עקב אחריהם במשך 17 שנה, זה צוות שלם כמובן, כן? 42% מהנבדקים היו צמחונים, שמראה כמובן שצמחונים הם הרבה יותר מודעים לבריאותם, כי בדרך כלל באוכלוסייה אין 42%. ומה הוא מצא? יש חדשות טובות ויש חדשות רעות. החדשות הטובות, הוא מצא שהצמחונים יש להם חצי מהסיכון לתמותה. שזה מצאנו גם יחסית לאוכלוסייה הכללית. שזה מצאנו גם במחקרים תצפיתיים, אני מדגיש, אחרים. אבל החדשות הטובות או לא הטובות, אני לא יודע, תלוי איך אתה מסתכל על זה, שגם הלא צמחונים היה להם חצי מסיכון התמותה. לא היה שום הבדל. היה רק הבדל אחד, בסיכון לסרטן שד. והוא היה יותר גבוה אצל הצמחונים. אבל מכיוון שזה מחקר תצפיתי, אני לא מייחס לזה חשיבות רבה. אני לוקח מחקרים קליניים. זה המחקרים שצריך להסתכל עליהם. העיתונים מלאים במחקרים תצפיתיים, ומחקרים של מטאבוליזם, TMO, TMT, זה שטויות. תקחו מחקרים קליניים, תקחו אבולוציה ומחקרים קליניים. 17 מחקרים קליניים שנעשו בהשוואה של דיאטות דלות פחמימות, לעומת דיאטות רגילות, דל פחמימות זה מעט מאוד צמחים. זה הרבה שומן וזה הרבה חלבון. שימו לב את התוצאות. משקל, כמה יש שם? לא זוכר כמה נבדקים, איזה 1,000 ומשהו נבדקים ביחד. המשקל ירד, לחץ הדם ירד, טריגליצרידים ירדו, ה-HDL עלה, ה-LDL נשאר אותו דבר, סוכר בצום ירד, A1C, שזה סוכר לשלושה חודשים, ירד, אינסולין ירד, ו-CRP, המדד לדלקתיות, שה-DL דיבר עליו, שהוא כאילו שאתה אוכל בשר, יש לך דלקתיות, אני לא יודע, אני אוכל הרבה בשר, אצלי CRP non-detectable. כן? אז... זה מחקרים, אלה, פה יש בדיוק הפיכה של הסינדרום המטאבולי. כל המחלות של הסיביליזציה באות מסינדרום מטאבולי. והסינדרום המטאבולי מתהפך ברגע שאתה מוריד את כמות הפחמימות. מחקר ספציפי שנעשה בקמג על 300 נבדקים במשך שנתיים, אין מחקרים כאלה בעולם. פורסם בסירקיוליישן, כתב עת מדעי מהמדרגה הראשונה. ושם בדקו את כל המרכיבים האלה שאמרתי קודם, והתוצאות יצאו דומות, אבל שם הם גם בדקו את הפלק ברוקים. ומה שהם גילו, לכולם ירד דרך אגב. גם לדלת פחמימות, דלת שומן וים תיכונית. אבל הירידה הכי גדולה הייתה בדיאטה דלת פחמימות. ירד הפלק ברוקים. אז כל הדיבורים האלה על החומציות ועל הזה, זה הכל קשקושים. יש מחקרים
עם קבוצת ביקורת. זה המחקרים, העיתונים מלאים בשטויות. בואו נלך רגע לניסיון האישי. פלאו. מה שאני בשנתיים האחרונות פחות, או לא, בשנה האחרונה בעצם התחלתי להקים פה קהילה של פלאו, שזו התזונה שבעצם היא תזונה בגישה אבולוציונית, כן? ואנחנו פה בארץ מתחילים, אבל בארצות הברית תראו מה קורה. זה בא מגוגל טרנדס, זה סופר את ה... זה משווה את החיפושים, כמה אנשים חיפשו מושג מסוים, כן? ופלאו, הכחול היה למטה, והאדום זה ויגן. היום הגענו למצב שזה אותו מספר חיפושים. בעצם אפשר להגיד שהפופולריות של פלאו היא דומה לפופולריות של ויגן. ואני אומר לכם את הסיבה. הסיבה היא לא בגלל הרצאות כמו אלה שמטרטרות על אבולוציה, אלא הסיבה היא כי זה עובד. הסיבה היא כי אנשים מספרים אחד לשני, וזה עובד, וזה עובד בטור גיאומטרי. טרי וולס, רופאה חוקרת, הייתה חולה בטרשת נפוצה, MS. יש את הוידאו שלה ביוטיוב, אתם יכולים לראות, מעל מיליון צפיות. היא יום אחד נמאס לה מהתרופות, היא הגיעה למצב, כמו שאתם רואים כאן, כליסי גלגלים, והתחילה לחקור את נושא התזונה. Halfway through, כמו שאומרים, היא גילתה שהיא בעצם על פלאו. פגשתי אותה בהרווארד, שנינו הרצינו שם בקיץ, כן, והיא נראית מצוין. והיא בריאה, והיא עושה היום מחקרים בבית חולים שלה באיווה, על טיפול ב-MS באמצעות תזונת פלאו. יש לנו מאגר עדויות בפלאו ישראל, זה הדף פייסבוק שלנו, שהיום יש בו אלף איש, מעל אלף איש. יש לנו, אספנו עדויות של 84, בינתיים נרשמו 84 אנשים. אז כמובן זה לא מדעי, כי רק האנשים שיש להם חוויות חיוביות באים וכותבים את העדויות שלהם באופן טבעי. אז אני לא רוצה לטעון שזה מדעי, אבל כמו שמישהי אמרה בקשר למאגר הזה, זה לפחות נותן לי את האומץ לנסות. אחד אחרי השני מדווחים על עלייה בערנות ועלייה בריכוז. רבותיי, ערנות זה החיים. ברגע שאתה אוכל נכון, ברגע שאתה חי נכון, אתה ערני. אין מדד יותר טוב מזה. עכשיו, דרך אגב, 21% מתוך ה-84 היו תמחונים וטבעונים לשעבר. אני שאלתי אצלי בדף, בפייסבוק, בקהילה שלנו, סליחה, איזה סימפטומים, אותם צמחונים טבעונים שעוברים, למה הם עברו? והנה התשובות, חוסר אנרגיה, חולה תכופות, קיבלתי B12 בזריקות, השמנה, B12 בזריקות, השמנה, כאבי בטן, אנמיה, מיגרנות, אפטות, תסמיני קרון, אי איזון בלוטת התריס, אנמיה, השתפרו תוך שבוע עם המעבר לפלאו, 9 שנים צמחונית, מחזור בברזל, חולה רבות, עייפות, רופא יחזיר לאכול אותה בשר. בקיצור, שמעתי את הסלסול, אני גומר, זה האחרון. אני מציע, פה אני לא רוצה להרוג פרות קדושות, כי זה פה הרבה טבעונים, אז אני מציע להוציא לפנסיה את הפרות הקדושות, כן? מבחינה בריאותית, הימנעות בשר מסוכנת לבריאות. מבחינה מוסרית, ברגע שבשר חיוני לבריאות, לא מעניין אותי יותר. זה מוסרי מבחינתי לצרוך אותו. ומה גם שרוב החיות שנהרגות על ידי בני אדם בעולם, הן בכלל נהרגות בגידול של צמחים. אם אתם סופרים את כמות העכברים ואת האינסקט ואת זה שצריכים לשמיד, לנקות את כל החיים משדה כדי לגדל עליו חיטה, אתם תבינו שבעצם הנזק הסביבתי הגדול ביותר נגרם מגידול צמחים. והנזק המוסרי הגדול ביותר נגרם מגידול צמחים. 40% מאדמות הארץ, מאדמות העולם, הן מראויות רק למראה. 70% מאדמות החקלאיות, זה מדוח של האום, ראויות רק למראה. ובמראה, רוב הבשר שאנחנו אוכלים בארץ, שלא יפחידו אתכם, הוא לא אוכל אנטיביוטיקה, והוא לא מקבל הורמונים. הוא בא מהפמפס. הבשר בקר בא מהפמפס. אתם שטופים בפרופגנדה. דרך אגב, בשר עוף, אני לא אוכל, אני מסכים ב-100%. לא אוכל, לא נוגע בבשר עוף. רק ביצים אורגניות. חלב, זה ארוך. בקיצור, אני מקווה שהצלחתי להוציא לפנסיה כמה פרות. תודה.
טוב, כדי שהעימות הזה לא יהפוך למצב שבו כל אחד בא עם האג'נדה שלו ופשוט שופך אותה לקהל, אני יכול לדבר עוד הרבה על החסרונות של המזון מן החי, אבל אני אגיב לטענות שנאמרו פה, כתגובה אחד-אחד לדברים שנאמרו, כמה שנספיק. קודם כל, לגבי פירמידת המזון של המדינות השונות, אני חושב שכבר התייחסתי לנושא הזה, מי שרוצה לסמוך על רשויות הבריאות למיניהם, אני מאחל לו בהצלחה. אני לא הייתי עושה את זה, אנחנו רואים את רמת הפיקוח שלהם, הם רואים את רמת הקדמיום, רמת הכספית, מה הפרות אוכלות, מה העופות אוכלים, איך הם מגודלים, האנטיביוטיקות שהם מקבלים, החיות הם חולות, את זה אנחנו אוכלים. השיקולים שנהיים את התעשייה הזאת הם בעיקר, אם לא בלעדית, כלכליים נטו. לגבי מה שאמר לה מיקי, אז כמה תגובות לדברים שהוא אמר, קודם כל, מביא לנו מחקר לקוחות של חנויות טבע, מחקר אפיק אוקספורד המפורסם. אז קודם כל, אותו מחקר המפורסם, מצא שבקרב אותם צמחונים הייתה 35% סיכון מופחת להתקפי לב. אגב, התמותה הייתה זהה, נכון, אבל התקפי לב היו הרבה פחות, הם פשוט האחרים, חולי הבשר, שהיה להם התקפי לב, פשוט לא נפטרו מהם, כי הטיפול הרפואי היום הוא מאוד מאוד מוצלח בהתקפי לב, סטנטים וכן הלאה, ומונעים הרבה מאוד תמותה. אבל כמות התקפי הלב באותו מחקר הייתה ב-35% פחות. מיקי אמר שמחקרים תצפיתיים, קשה להשיג קשר בין סיבה לתוצאה. נכון, יש עם זה בעיה, אני מסכים. אז בואו נסתכל על מחקר התערבות. מחקר התערבות זה מחקר שלוקחים קבוצה, מחלקים אותה לשתיים אקראית. קבוצה אחת תזונה א', קבוצה שנייה תזונה ב'. בואו נראה מה השפעה לאחר מספר שנים. אז ראינו קודם את הרופאה שחלתה בטרשת נפוצה כמקרה שעברה לפליאו ו... שיפרה את תפקודה, אבל דוקטור סואן מקנדה עשה מחקר על כמה מאות חולי טרשת נפוצה, מחקר התערבות שעקב אחריהם 34 שנה, לחצי מהם הוא נתן תזונה טבעונית, לחצי מהם התזונה הרגילה שלהם לא מעט מזון מן החי, הוא גילה שאלה שעברו לתזונה הטבעונית, התפקוד שלהם משתפר בצורה משמעותית לעומת אלה שאכלו את כל שאר המאכלים קודם לכן. אני אתמחד עכשיו, כן, נאמר גל עוד דיון אחד, גל אמר קודם שבאמת לא חוכמה להראות שבמחקרים על צמחונים, שיש להם תמותה מופחתת, פחות מחלות לב, פחות סרטן המעי הגס, פחות סרטן השד, זה לא חוכמה כי הם יותר משכילים, הם לא מעשנים, מודעים לבריאות, א', נכון וטוב שכך, אבל בואו נראה כמה מחקרים יותר מדויקים בנושא הזה. מחקר שנעשה לאדוונטיסטים בקליפורניה, עדיאל קודם הראה את המחקר הזה, מדובר על קהילה הומוגנית מאוד עם מאפייני גנטיקה זהים, על פי הכת בנצרות האדוונטיסטים, על פי הדת הזאת, כולם שם לא מעשנים, כולם שם לא שותים אלכוהול, קל מאוד לנטרל את הסטייה הזאת, ובמחקר שאני מדבר עליו, נטרלו את האפקט של פעילות גופנית, כלומר לקחו אנשים עם פעילות גופנית זהה, בעצימות, בתדירות וכן הלאה. המחקר היה על 24,000 אנשים, מברר שהצמחונים חצי מהסיכון למחלות לב, מחקר שנעשה, זה היה מחקר מ-78, מחקר על אותה קהילה ב-1999, על 34,000 מאיש עם אותה קהילה, גם כן, שוב, כולם זהים בפרמטרים של עישון, אלכוהול, פעילות גופנית, מאפיינים גנטיים, אותה קהילה סגורה. הצמחונים ביניהם, סיכון של פי 2.3, סליחה, בקרב אוכלי הבשר, פי 2.3 סיכון למחלות לב קטלנית, בקרב אלה שאכלו בשר בקר 3 פעמים בשבוע. הסיכון לסרטן המעי הגס היה גדול ב-88% בקרב אוכלי הבשר בהשוואה לצמחונים. הסיכון לסרטן ההרמונית היה גדול ב-54% בקרב אוכלי הבשר. לצמחונים שבהם היה סיכון מופחת ליתר לחץ דם, סכרת ודלקת פרקים. אני רוצה עכשיו כרגע להתמקד בטיעונים העיקריים של מיקי, הטיעונים האבולוציוניים ברשותכם. קודם כל, אף אחד לא באמת יודע כמה בשר אכל האדם הקדמון. הוא אכל בשר, בזה אין ספק. השאלה זה כמה. אבל בוא נניח שאני זורם עם הטיעונים ואכן האדם הקדמון אכל הרבה מאוד בשר. נניח שזה אכן נכון. מי אמר שזה היה טוב לו? זה שהוא עשה את זה, זה עוד לא אומר שזה היה נכון וטוב לו. האדם הקדמון אכל כדי לשרוד. הוא אכל את מה שהיה זמין בסביבתו ומה שהיה ניתן לעיכול. זה לא בהכרח תרם לבריאות שלו ולאריכות ימיו. מבחינה אבולוציונית, מבחינת הברירה הטבעית, החשיבות היחידה היא שהצאצא, הפרט באוכלוסייה, יגיע לגיל שבו הוא יכול להעמיד צאצאים ועוד יישאר בחיים כדי להביא אותם לעצמאות בפני עצמם. לאחר מכן, אם אתה נפטר בגיל 45 או בגיל 95, מבחינת הברירה הטבעית זה בכלל לא רלוונטי. הבאת את הצאצאים, סימן תווי, אבולוציונית, משימתך הסתיימה, אפילו בהצלחה רבה, אתה משוחרר. אנחנו לא מחפשים כאן תזונה שלהביא אותנו כדי לשרוד ולהביא רק צאצאים בדור הבא. גם אם תאכלו בשר כל היום, תגיעו לגיל שבו תוכלו להעמיד צאצאים, אני מבטיח לכם. יותר מזאת, גם אם תאכלו במבה, קולה וצ'יפס כל היום, תוכלו להביא צאצאים לעולם. זה לא מה שאנחנו מחפשים. האבולוציה לא מעניין אותה אריכות חיים ובריאות, מעניין אותה העמדת הדור הבא בלבד. יש פה כשל לוגי בסיסי ומהותי ויסודי ביותר.
האבולוציונים עצמם אומרים שכל מטרת האבולוציה היא רק מה הכי יעיל כדי להביא עוד צאצאים כמה שיותר. אם אתה חי מגיל 45 עד 95, אין לזה שום רלוונטיות. יש כאלה שיגידו שזה אפילו מעיק על אותו, על אותה קהילה. אותם אנשים בני 90, 80, כבר לא ציידים יותר, צריך לעשות בשבילם, אפילו אולי מעיק אבולוציונית. אבל נניח לעניין הזה. אז צריך לזכור, אריכות חיים ובריאות זאת לא מטרת האבולוציה. איך אתה יכול לבנות גישה רפואית שמטרתה להביא לנו אריכות חיים ובריאות מתיאוריה שכל מהותה זה רק הישרדות והעמדת צאצאים? דבר נוסף, אם האדם הקדמון באמת אומר לנו, מיקי, אין לנו לסמוך אלא על האדם הקדמון, אז בוא נסמוך על האדם הקדמון, בבקשה. למה לייצר באדם הקדמון שאכל הרבה בשר? בוא נלך עוד קצת אחורה. לפני שהוא היה אדם קדמון, מיקי גם אמר את זה, הוא היה שימפנזה. השימפנזה, רוב השימפנזות, שימפנזה הננסית, הקרובה ביותר לאדם, ניזונת מ-2-3% שומן מן החי, מזון מן החי בלבד. השימפנזה הננסית היא כמעט טבעונית. בואו נחזור עליה. אם היא אדם הטוב לה, אולי זה מה שטוב גם לנו, ופתאום לייצר בנקודת זמן מאוד מאוד ספציפית. או יותרה מזאת, למה לייצר בנקודת זמן כל כך עתיקה? בואו נייצר קצת קדימה. אדם אכל הרבה בשר, נניח וזה נכון. בשלב מסוים התפתחילה המהפכה החקלאית, האדם הפך לאכול הרבה יותר גידל חיטה, גידל אורז, כמות הבשר מן הסתם פחתה, כי זה בא על חשבון זה. האם האדם לא ידע מה הוא עושה? אם הוא ידע מה הוא עושה כשהוא אכל הרבה בשר, למה הוא לא ידע מה הוא עושה כשהוא הפחית את הבשר ועבר לחיטה ואורז? פתאום הוא טעה? פתאום האדם הקדמון שעבר לחקלאות טעה? קודם הוא צדק, עכשיו הוא טעה? איפה ההיגיון פה? זה שאנחנו, מיקי אמר שאנחנו מותאמים, המערכת העיכול, השיניים, הכל מתאים לאכילת בשר. אז קודם כל, מי אמר שזה שמשהו מתאים לך לאכול אותו, גם אין לך טוב לאכול אותו? רק משהו קטן שלא הרבה יודעים אותו. האירופאים מתאימים הרבה יותר לצריכת אלכוהול בכמות רבה מאשר האסיאתים. לאירופאים התברר שיש להם אנזים שנקרא אלכוהול דהידרוגנז בכמות הרבה יותר גבוהה מאשר האסיאתים. האירופאים הסתגלו לשתיית אלכוהול בכמות רבה. האם זה אומר שיהיה להם טוב לשתות אלכוהול בכמות רבה? ודאי שלא. אם יעשו את זה, יהיה להם מחלות כבד קשות מאוד. זה שמסוגלים לזה לא אומר שזה אכן טוב להם. אנחנו מסוגלים לאכול בשר, זה נכון. האם זה טוב לנו בכמות רבה? ודאי שלא. כך מראים רוב המחקרים האיכותיים. יתרה מזאת, כאן היה טיעונים גנטיים, הותאמנו גנטית לאכול בשר וכן הלאה. בוא נמשיך עם הטיעון הזה. הותאמנו גם גנטית לפרק המילנים. לכל המין האנושי יש אנזים שנקרא אמילז, שמפרק המילנים. המילנים, כידוע, יש רק בדגנים, בבשר אין המילנים. הותאמנו לאכול המילנים. אז מותאמים גנטית, מותאמים אבולוציונית. מה, פה האבולוציה טעתה? קודם אבולוציה, כשאכלנו בשר, צדקה ואמרה את הדבר הנכון. עכשיו אבולוציה, כשעברנו לעשות התאמה, לאכילת דגנים, פתאום היא טועה? איפה הצדק? איפה השוויון? איפה ההיגיון? כן, אכילת הרבה קלוריות וחלבונים מן החי אכן מביאה להתפתחות מינית מוקדמת, לגדילה מואצת. יש בזה אולי יתרון בקהילות של ציידים. אתה, הילד נהיה צייד יותר מהר, הוא נהיה גבר יותר מהר, יותר מוקדם, הוא עוזר בצייד לכל החמולה. אבל התברר בהמון מחקרים, דווקא הגבלה של כמות החלבון, דווקא הגבלה של כמות הקלוריות בכלל מביאה לאריכות חיים. בדקו את זה על כל בעלי החיים, החל משמרים, פטריות, פרפרים ועד עכברים, קופים, דמוי אדם. וגם לבני אדם התברר שכשהם אוכלים כמות קלוריות קטנה יותר, הם מאריכים חיים הרבה יותר וכל מדעי הבריאות שלהם משתפרים. אז אם אתה מחפה, מה אנחנו מחפשים? גדילה, התפתחות מואצת או אריכות חיים? אם אתם מחפשים גדילה מואצת, תאכלו הרבה בשר, זה נכון. מי שמחפש אריכות חיים צריך לאכול הרבה פחות בשר. כן, הבאנו כאן כל מיני ממצאים ארכיאולוגיים, ראינו כאן של חפירות שבהם נמצאו עצמות בעלי חיים וכלים לפיצוח עצמות ומוחות וכן הלאה. אז בואו נראה עוד מדגם כזה. האינואטים אלה הילידים של אזור הקוטב הצפוני, אזור אלסקה, ואזור הקוטב הצפוני באזור אירופה. מצאו גם הם, אגב, לא רק המצרים, גם האינואטים הצליחו לעשות מומיות. מצאו מספר מומיות של אינואטים באזור הקוטב הצפוני, באלסקה. מתוך 5 מומיות כאלה שנמצאו שלמות, התברר שהגיל של הנפטרים הללו היה 25-50. ל3 מתוך ה5 היה מצב סקלרוטי מתקדם, טרשת עורקים מתקדמת ביותר. לגבי העניין של לרוב האנשים יש הטבה בתזונה פלאית, הרבה מאוד חלבון וכן הלאה. קודם כל, בתקופה הראשונה ייתכן וזה נכון, הנזקים של תזונה עתירת בשר לא קורים כי אכלתם אתמול הרבה בשר, זה נזקים שמצטברים מיום ליום, לאט לאט, לאחר מספר שנים, להרבה מאוד אנשים שאכלו הרבה מאוד בשר, יש המון נזקים רפואיים. אז להגיד, אכלתי בשר, עברתי לפלאו, אכלתי הרבה בשר, אני מרגיש טוב יותר, תעברו גם אתם, הנה בפייסבוק, הנה בכל החיפושים, זה ודאי לא ראה לשום דבר. בכלל, קצת מצחיק נראה לי להסתמך על האדם הקדמון כמודל לבריאות ואריכות חיים.
זה נראה לי קצת די הזוי האמת. למען בריאותכם, תאכלו הרבה פירות, הרבה ירקות, תפחיתו צריכת מזון מן החי. תודה.